רדיו כל הנדל"ן, האנשים שמאחורי הנכסים, עכשיו זה זמן הנדל"ן. ברוכים הבאים חברים, עוד פרק מיוחד של The Real Podcast, הפודקאסט החזק והחם ביותר שיש בתחום הנדל"ן, בתחום העסקים, בתחום המדיה. שמי איציק חסידים, יושב ראש איגוד הנדל"ן, הבעלים של קבוצת אריאס, של מכללת אריאס. חברים, כיף לי היום בצורה בלתי נורמלית. היום פשוט יש איתי מרואיינת, או מישהי, לא, אפשר לשמוריינת, כי את הולכת לראיין אותי גם בחזרה, כי אנחנו הולכים לעשות פה איזה פודקאסט אדיר, אבל יש איתי היום, יש לי הכבוד והעונג לארח פה אישה מדהימה שאני מאוד מאוד אוהב, המרצה המדהימה שלי של יזמות עסקית במכללת אריאס, אבל היא לא מלמדת אצלנו באוניברסיטאות ובמכללות, גברת לירון פורץ, האישה והאגדה. גברת, כן. פשוט מדהים, כי אני כל הזמן מקבל עליך כל כך הרבה פרגונים מהסטודנטים שלי במכללת אריאס, סוף סוף יש לי הזדמנות לעשות איתך פודקאסט אמיתי, כי מגיע לך, פשוט מגיע לך, להראות לכולם, שכולם יראו את מה שאת נותנת, את מה שאת מעניקה, כי וואלה, כמוני פרסייה, כן? פורץ. חצי, כן, נכון. אז את מתכוונת להיות חלק מהפודקאסט הזה, דרך אגב, רק אני מדבר פה. כן, כן. אז לירון פורט המדהימה, היא המרצה שלנו ביזמות עסקית של מטעם משרד העבודה, אבל מעבר לזה, את אימא, למי? כן, אימא לתאומים, עברי ואיתן, שעכשיו עלו לכיתה א', איזה כיף. ל6.5, כן. הכי כיף בעולם. כן, כן. אז חבר'ה, אז קודם כל אנחנו הולכים להתחיל את הפודקאסט הזה. אז למי מיועד הפודקאסט? אני יכול לתת ככה הקדמה? חברים, הפודקאסט הזה הוא למי שרוצה להתייעל בחיים. נכון שהיא אלופה במה שקשור להתייעלות, יועצת אסטרטגית, תכף אנחנו נדבר על זה, יועצת אסטרטגית לעסקים של כל מה שקשור להתייעלות ורווחיות, ולהרים את העסק ממינימום למקסימום, כן, אבל בגדול זה מי שרוצה להתייעל בחיים. זאת אומרת, כי אני חושב שזה מתחיל לייעל את החיים שלנו, ואחר כך זה משליך גם לעסק. לגמרי. והיום אנחנו נדבר בפודקאסט, ובאמת כדאי לכם להיות ולהקשיב על כל מילה ומילה שאנחנו הולכים לומר פה, כי בסופו של דבר, מי שרוצה לייעל את העסק שלו, לייעל את החיים שלו, לעשות את העסק שלו ליותר רווחי, או יותר יעיל, לחיות יותר טוב, לייעל את המחשבות שלנו בחיים, אז זה הפודקאסט בשבילכם. אז בואו תהיו פה איתנו, תהיו בפודקאסט הזה, אנחנו הולכים פה להעביר שעה מדהימה, יש לך שעה? הילדים במסגרות. כן, כן. אז שעה מדהימה על איך לעשות את החיים יותר טובים, איך לעשות את העסק שלנו יותר טוב, איך לקבל החלטות נכונות, ואיך לעשות את הגלגלים האלו שמנזיזים את החיים לגלגלים משומנים יותר ונוחים יותר ופשוטים יותר. לחלוטין. הפסדתי משהו? הספסתי משהו? לא, אני חושבת שבסופו של דבר כשאני מסתכלת ואני עובדת לא מעט עם חברות וארגונים, אני רואה שעבודה למיומנויות הרכות ואיך אנחנו מכניסים יותר משמעות עבורנו, עבור העובדים, יותר משמעות, חוסכים זמן והכל, בסוף אנחנו רואים את זה גם בשורת הרווח. אז רגע, בוא נתחיל קודם כל, לפני שאנחנו מדברים על עסקים ועל החלטות ואיך להפוך את החלום למציאות, בוא נדבר קצת על לירון. אוקיי. לירון, מאיפה את? תושבת תל אביב? לא, אז אני גרה ברעננה. רעננה. כן. אנחנו גרים ברעננה, במקור אני מתל אביב. אני ידעתי שאת מתל אביב. כן. אוקיי. זהו, אני... מה זהו? יש כל כך הרבה מלירון. אני אספר שהגעתי מעולם הפיננסים, התואר הראשון שלי הוא בכלכלה וניהול, התואר השני הוא במנהל עסקים מאוניברסיטת בר אילן, והרבה שנים עסקתי בתחום של ניהול אשראי, שזה בגדול ניתוח דוחות כספיים וקבלת החלטות אשראי בתנאי חוסר ודאות. ומשם הגעתי לסיבוס, שם הייתי סמנכ"לית פיתוח עסקי, ושם באותו תפקיד ניהולי הרגשתי
אני עושה כסף, היה לי רכב צמוד, טלפון סלולרי, אני מדברת איתך על התקופה, זה היה 2010. אתה זוכר כמה עלה לנו טלפון סלולרי אז? כן, כל שיחה עלתה הון תועפות. 1,500, 2,000 שקל בחודש כן, לטלפון אז במשפחה. יש כמה טלפונים, כן? אז בדיוק, אז זו הייתה תקופה שהייתי, זה היה מבחינה חיצונית אני שיא מכרתי ההצלחה, טלפונים סלולריים, אז אני קצת בעניינים. באמת. כן, היה קישורית גם, אם התקשרת עם אורנג', התקשרת לסלקום, אז כן, מעבר לזה שאתה צריך לשלם לספק שלך, צריך לשלם נכון, לספק נכון, המקביל יפה. את הקישורית. זה פשוט כן, מטורף. כן, זה היה מטורף. אז באותה תקופה שאני לכאורה במקום שנחשב שיא הצלחה, הרגשתי שלא טוב לי, שאני חוזרת הביתה עייפה, שאין לי זמן לא לבן זוג, לא לחברים, ושעשיתי כסף, אבל הייתי תשושה, ואז החלטתי לעשות שינוי ובעצם להקים את העסק. אחרי אותו תפקיד בעצם הגעתי לבנק דיסקונט, שם הייתי חלק מצוות קביעת מדיניות האשראי של הבנק בתחום הנדל"ן, יהלומים ונוהל דירוג חבות של הבנק. ושם פתאום שעות עבודה 8 עד רבע ל-4, אני נשארת עד 6, כולם אומרים לי וואו, אחרי שלפני כן הייתי במשרת אמון והייתי טוחנת עד 9 בלילה ככה, ואני במקביל מקימה לאט לאט את העסק שלי, אה, אני מדברת איתך, לפני שנים עזבתי בעצם את הבנק בינואר 2014. בזמן שעבדתי בבנק הקמתי גם בתור תחביב עסק בתחום הטיולים, הייתה לי קבוצת מטיילים לגילאי 20 עד 40 שהקמתי מאפס, ותוך שנתיים מנתה כבר 8,300 מטיילים פעילים, הוצאתי טיולים בארץ, טיולי חול, טיול ג'יפים בגיאורגיה, נופשים באילת, בצפון, טיולים בירדן, באמת, פעילות מאוד גדולה, ובפברואר 2015, אגב, העברתי את הקבוצה לעמותת טיולים ואגדות, שממשיכה להפעיל אותה גם היום. עכשיו, כל הדברים האלה בעצם לימדו אותי לא מעט. בכל מקום, בכל חברה, בכל ארגון שהייתי בו, ממש התבוננתי וראיתי, הנה, אם זה למשל עם העסק של הטיולים, אני הוצאתי טיול כל שבועיים, הייתי בבנק באותו זמן, העסקתי מורה דרך. עכשיו, אותם מורי דרך הרבה פעמים ניסו להקים קבוצה משלהם בשבוע שבו אני לא מוציאה טיול, ומשהו שם לא תפס. למה הם לא מצליחים להקים קבוצת מטיילים גדולה? עכשיו, מה שראיתי שזה קשור לאופן קבלת ההחלטות שלהם, למשל. ומתוך זה, ממש, הנה, אחד השיעורים שאני מלמד זה איך לקבל החלטות, קבלת החלטות ומימושן. זאת אומרת, שני הכלים היחידים שאנחנו צריכים כדי לקבל החלטות ולממש אותם בכל תחום ותחום. כאילו, בעסקי, בניהולי, באישי. מה עוד? אני אספר, הנה, אני כבר הגעתי אז אני רוצה למה אני לשאול אותך שאלות, אם מלמדת. כבר... אז יפה, בדיוק. אז חוץ מזה שאני מכיר אותך וכמה שאת אלופה, ואת מרצה ברמות הכי גבוהות שיש, ואת מלמדת אצלנו במכללת אריאס את היזמות העסקית מטעם משרד עבודה, שזה, אני רואה את החיל שאת עושה, את גם יזמית בעצמך, את יש את עסקים בעצמך, את יועצת עסקית, את כן, אימא מדהימה, ווואו, באמת אני באמת יכול להגיד לך של הזדמנות פה, כי זה בשידור חי, ובאמת להגיד לך תודה רבה על כל מה שאת נותנת ועושה, גם לעסקים בארץ וגם לסטודנטים שלנו בפרט, שזה דבר מדהים, כן, כל הזמן שומע ומקבל פרגונים על המרצה שלי, לירון, ובאמת על זה תודה רבה. עכשיו, אם אנחנו כיף. התחלנו לדבר על הקבלת החלטות. אז זהו, אז אולי אני רק אעצור ואגיד רגע שבגדול, זאת אומרת, עם השנים פיתחתי איזושהי מתודולוגיה, שהרעיון בבסיס שלה זה בעצם התייעלות. זה בכל פעם שיש לנו כאב, תסכול, חוסר אונים, תחושת בזבוז זמן, תלונה, שזה יכול להיות או תלונה פנימית שלנו או מבחוץ, אז זה בעצם סוג של דגל, איזה יופי, אפשר לעשות פה משהו יותר טוב. וזה הרעיון, ובעצם זה מדהים אפשר שאת אומרת להגיד, את זה ככה, כאילו זה מתודולוגיה, באמת, זה תפיסת חיים, זאת אומרת, במקום להגיד, יש לי איזה תקלה, איזה יופי, אני יכול לעשות דברים יותר טוב, יש הזדמנות לשפר, כן. במקום לקחת בעיה, להגיד, איזה יופי, יש לי פה אתגר. בדיוק, זה הרעיון. הנה, אני אתן דוגמה, עכשיו התחלנו קורס חדש, ואני תמיד מתחילה את הקורס ממיתוג עצמי, שזה גם מעולה בשבילי להיכרות, אני ככה מכירה את כל הסטודנטים והכל, ומכירים אחד את השני, ומיתוג עצמי התחיל אצלי כבעיה, כי אני באמת הייתי פעם סופר תמימה, אני הייתי בטוחה שאם אתה טוב, ידעו שאתה טוב, והעולם לא עובד ככה, איציק, הרי אתה יודע את זה, ברור ש... העולם הרבה יותר שטחי, לא רק זה, לא רק זה, קודם כל, אני יכול להגיד על זה שני דברים. אחד, מסתכלים על הפחות טובים,
אוקיי, קודם כל מה שחשוב זה השיווק, איך אתה משווק את עצמך. זאת אומרת, זה שאתה מוכשר, זה שאתה טוב, זה שיש לך מוצר, סוף הדרך והרעיון הוא מעולה, זה לא שווה כלום אם אתה יודע לשווק אותו כמו שצריך. ולא רק לשווק אותו כמו שצריך, לדעת מי הקהל יעד שלך, שאתה אמור לשווק אותו אליו. ולא רק זה, לצערי הרב, היום הרבה, יש משפט מאוד יפה שאומר, איסתרא בלגינא קיש קריא, כן. דווקא, זה אומר, בארמית, זה אומר שעושים רעש, שמטבע אחד בפחית עושה הרבה יותר רעש מהרבה מאוד מטבעות בפחית. וזה מה נכון. שקורה היום, לצערי הרב. לגמרי. עכשיו, אבל אני אגיד שכל התכנים האלה הם רלוונטיים, אנחנו יכולים לקחת את זה גם לעולם השכירים וגם לעולם העצמאים. כי הרי בסופו של דבר גם שכיר, שלא משנה איזה עובד מצטיין הוא, אם הוא לא ידע לשווק את עצמו, לא ידעו את זה. וזה מתחיל בדברים הכי קטנים, זה יכול להיות, רושם ראשוני פה הוא סופר קריטי, איך אני מגיע נגיד לעבודה בשבוע הראשון, אם אני אחר או יגיע בזמן, זה קריטי, יכול להיות שאני עובד וואו, ובשבוע הראשון אני אשאיר חותם פחות טוב, אוקיי? או זה שידעו שאני עושה. ולדברים אני כשכירה הבנתי את זה, ואני זוכרת שזה היה לאט לאט, עם השנים, מצאתי כל מיני כיוונונים קטנים שאפשר לעשות כדי למתק את עצמנו אחרת. אתה יודע, אם זה שפת גוף, למשל, לקחת את הכתפיים אחורה, להיות בציבה אחרת, אם זה הלבוש, אם זה התמונה שלי בוואטסאפ, או מה מוצאים עליי כשעושים עליי גוגל, כל מיני דברים שהם קריטיים, גם כאדם, איך אני ממתק את עצמי, וגם בתור שכיר, אני פותח לעצמי עולמות, והיום אנשים, הנה, אני רואה למשל עם העסק של הטיולים, כששיניתי את הפוקוס מהטיולים פתאום, זה היה במקביל, כן? אבל היו כאלה שהכירו אותי רק מהטיולים, ופתאום הרצאות וייעוץ ופיתוח מנהלים וכל מיני דברים מהסוג הזה, אנשים עוקבים אחרי האישיות. זאת אומרת, לא אחרי מה שאתה עושה, אלא אחרי מי אתה. זה ברור, זה ברור, אבל, יש פה אבל לא קטן, לצערי הרב, הרבה אנשים מתקדמים במקומות עבודה שלהם, ובכלל בחיים, לא בגלל הכישרון שלהם, אלא בגלל האישיות, כמו שאת אומרת, שזה הכריזמה, זה האסרטיביות, זה הדריכה על אנשים, ואותם אנשים מוכשרים לא באים לידי ביטוי, לצערי הרב. אנשים, אני קשה לי עם זה, אבל הרבה מאוד, יש משפט, אתה יודע, חז"ל אמרו, אל תסתכל בקנקן אלא מה שיש בתוכו. ואני רואה את זה כאיש שיווק, שאנשים, תפיסת החיים שלהם היא לא נכונה, בגלל זה המשפט הזה, זאת אומרת, הרי זווית ראייה שלהם, אני מסתכל על הקנקן, אני לא מסתכל על מה שיש בתוכו. זה נכון, רוב האנשים מסתכלים על הקנקן. וזה מה שקורה לאנשים. גם יש את קהנמן, שזכה על פרס נובל לכלכלה, לפרס נובל, שהוא חקר איך ישראלי, שהוא חקר התנהגות של אנשים אתה יודע שהוא התאבד לא מזמן. התאבד? התאבד, כן. למה אתה הורס לי עכשיו? כן, הוא תכנן את מותו, הוא כבר היה מבוגר, הוא כתב ספר לא מזמן, שנקרא רעש, והוא בסוף, כן, הוא קיבל החלטה, הנה, והוא, כן, שם קץ לחייו. לא ידעתי. כן. טוב, חבל לי עליו. הוא לא רצה לאבד את זה, רצה למות כשהוא עוד בגדולתו. אז טוב, אז אני פחות אתייחס על מותו, כדי להמשיך בפודקאסט, כי זה קשה לי שבן אדם כזה שהוא כל כך משפיע על ההחלטות שלי ביום יום, כי אני באמת חשוב לי שאנשים יבינו שידע זה כוח. אנשים חושבים אני חושב שהרבה מאוד אנשים, סליחה שאני כזה ביקורתי, אבל הרבה אנשים הם טיפשים. ולמה הם טיפשים? כי הם חושבים שהם חכמים. זאת אומרת, ברגע שתרגיש שאתה קצת טיפש ואין לך ידע, ובאמת, יש משפט שאומר, תכלית הידיעה היא באי הידיעה. סוקרטס, חכמי עבר, חקרו את האדם, הם חיפשו מי האדם הכי חכם בעולם. הם חיפשו, ותמיד הבינו שהבן אדם הזה הוא לא מספיק חכם, וזה הוא לא יודע מספיק. הוא גם חכם, אבל יש דברים שהוא צריך לדעת. הם חיפשו ולא מצאו אף אחד, ואז הם הלכו לאולימפוס, הייתי שם לא מזמן, והם רצו לי, והם שאלו את האורקל, כאילו של הנביא שלהם, מי האדם הכי חכם שיש? ואמרו, לכו לסוקרטס, הוא הכי חכם שיש. אז אמרו לסוקרטס, סוקרטס, תגיד לי, מה אתה יודע שאחרים לא יודעים שעושה אותך האדם חכם בעולם? אז הוא אומר להם, אני חכם? אני לא יודע כמעט כלום. וזה באמת מה שעשה אותו האדם הכי חכם, שהוא מודע לזה שהוא לא יודע כמעט כלום. אז אני אגיד לך על זה, שלטעמי, שני דברים בהקשר של זה, אני חושבת שאם הייתה אפשרות כלי למדידת
חוכמה, מבחינתי, זה סקרנות. אני חושבת שסקרנות זה כלי מדהים, וסקרנות היא גם, וכאן אני אקשר לנקודה השנייה, אני לא חושבת שרוב האנשים טיפשים, אני חושבת שלכל אחד אני יש גם חוכמה. טיפש, אני שמח שאני טיפש. אני חושבת שלכל ככה, אחד כמו יש... שאתה לקחת את הבעיה והפכת לאתגר, כמו אמרת כן, שיש לי איזה משהו, אז אני שמחה שאני יכולה לייעל את העסק, כאילו, אני גם כן. אומר, אני שמח שאני טיפש, למה ככה אני אוכל ללמוד יותר? הבעיה שאנשים חושבים שהם מאוד מאוד אבל חכמים, טיפש זה מילה יותר מדי, לא, אני מציקה בכוונה, לעץ, אני תבחר אוהב משהו יותר להקצין, עדין. אני אוהב להקצין, זה אני, איציק חסידים, ואני אומר, אני רוצה להיות טיפש, כן. למה? כי רק ככה אני אוכל להיות חכם. אוקיי, יפה. אז אני באה ואני אומרת, אין אדם שאני לא אסתכל לו בגובה העיניים, כי יש, כל אחד טוב ממני בכמה דברים, וכל אחד אני יכולה לתרום לו בכמה דברים שאני טובה ממנו. אז כאילו, מכל אדם אפשר ללמוד, וכל אדם אפשר לתת לו גם. כאילו, ככה אני רואה, ואני גם לומדת הרבה מהסטודנטים, אני אגיד לך, באמת. הם מביאים גם דוגמאות מהחיים שלהם, דברים, מקרים, זה מדהים. וזה כיף, כן. וואו, כל כך לומד מהסטודנטים שלי כל יום. כל פעם אני לומד, באמת זה מדהים. ולומדים מכל אחד, וזה וסקרנות, מדהים. זה לדעתי הדבר, להיות סקרן את לגבי יודעת שאני אנשים. הייתי בשיעור, לא הייתי הרבה שיעורים שלך, ואני כל הזמן, פשוט אין לי הרבה זמן, ואני כל הזמן אומר, אני חייב ללמוד. אחד מהקורסים שאני רוצה ללמוד, זה את הקורס שלך. להיות בו מההתחלה ועד הסוף, כי הייתי בשיעור אחד. ואני אומר לך, מה שלמדתי בשיעור אחד, וואו. וואו, את לא ולדעתי לא היית מבינה. בכולו אפילו, נכון? לא היית יודע, בערך הייתי חצי שעה. בחצי שעה ממנו, כן. ולמדתי כל כך הרבה, ואני משתמש בזה ביום-יום. סיפרתי לך כן, לפני איזה חצי מדליק. שעה. אז זה מדהים. אז אני אומר, אם חצי שעה בלבד שהייתי בשיעור שלך, מתוך כמה שעות, יש 120, 130 שעות לימוד כן, זה קורס מטורף. בקורס, אוקיי, אם בחצי שעה שהייתי ולמדתי כל כך הרבה ואני משתמש בזה ביום-יום, וואו, אם הייתי בקורס שלך, כמה הייתי יכול ללמוד ולהשתמש, ואני חייב לעשות את זה. אני חייב לעשות את זה, מזמן. אני חייב לעשות 2 קורסים. את כולם, את כל הקורסים של מכללת אריאס אני חייב לעשות, אבל להתחיל מהקורס שלך, ולהתחיל וגם להמשיך עם בינה מלאכותית, שזה קורס מדהים, שזו חובה לכל איש עסקים, בכלל לכל בן אדם. אנחנו מכניסים גם קצת כלים בתוך היזמות עסקית של בינה מלאכותית, באמת? איך להיעזר בזה, כן, בטח. תבינו, חבר'ה, סטודנט שבא למכללה הזאת, למכללת אריאס, והוא עושה את הקורס יש לו מגוון רחב של קורסים, כן, בנדל"ן, בהשקעות בנדל"ן, ביזמות, שוק ההון, פיננסים, תיווך, אבל בינה מלאכותית, שיווק, שפת גוף, זה הכל מתחבר אחד לשני. נכון. היזמות עסקית, זה לא רק ללמוד. לא, אנחנו לומדים שם, הנה, יזמות עסקית כוללת בפנים מיתוג עצמי, איך אני ממתג את עצמי, תוכנית ניהול עסקית, זמן ואנרגיה, איך אני ניהול בונה תוכנית זמנים, עסקית, איך אני מתעסק מול ייעוץ רשויות עסקי המס. שאתם מקבלים. זאת אומרת, הכל, אנחנו כן. בונים לכם את העסק שלכם, מא' ועד ת', זה שזה גם, זה מטורף. קורס שהוא גם ארוך, ואנשים יוצאים משם, גם זה, קודם כל יוצאות חברויות וקשרים עסקיים גם, זה ממש נטוורקינג מה שקורה פה, ואנשים מכירים אחד את השני, ואני באמת, אני מרגישה שאני פשוט אוהבת את הסטודנטים שלי, יש שם באמת אנשים מדהימים, ואתה מכיר אותם ורואה, ויש שם אנשים שעשו לא מעט, ובאמת, חבר'ה מאוד מרשימים שמגיעים, ומכל אחד אתה לוקח משהו, מכל אחד אתה גם, באמת, יש שם, הנה, עכשיו היה לנו מישהו עם רשת מסעדות באוקראינה, מישהו שגם מוביל, יש חבר'ה פשוט יש מגוון רחב של אנשים, כן. אני יודע, דיברנו על סמיר, כמה שהוא, ראיתי מקסים, בהודעה שלו, מדהים. כמה שהוא פרגן לך, הוא בעלים של מכללה, הוא לא מנהל, מנכ"ל של מכללה. ועוד אוקיי, הרבה ויש לנו מעבר, עורכי ועוד דין, הרבה ויש לנו מעבר, שמאים, כן. ברור, ויש לנו עורכי דין, ויש שמאים, ויש רופאים, יש רוקחים, זאת אומרת, אנשים מכל מגוון אוכלוסייה שעשו הרבה מאוד, ואלו אנשים חכמים. למה? כי הם מודעים לזה שיש להם עוד הרבה מה ללמוד. כן, כן, אתמול היה, לא אתמול, וזה ביום מדהים. שני האחרון היה לי בקורס גם דוקטור לאסלאם, שהגיע גם לקורס, והוא מספר, אני כל הזמן לומד דברים חדשים. את יודעת והוא מה נוכח עשיתי בקורס. בדרך לפה? מה? את יודעת, אנחנו באים מהצפון. אני ואפרת באים מהצפון כל פעם כן. מאזור ראש פינה, אנחנו יושבים פה עכשיו במרכז, אז אמרתי לה, אפרת, את חייבת לתרגם לי את הפרקים הראשונים של הקוריאן. הקוריאן אני רוצה ללמוד אותו קצת, לראות מה יש שם, רשום, איזה סורות, את יודעת, יש סורות, כן. ואני רוצה, כאילו, זה מדהים, את יודעת, כאילו, כי זה מאוד מעניין אותי, המילה הראשונה בקוריאן זה תלמד, זה בערבית קרא, תקרא, תלמד, בוא תקרא, זאת אומרת, זה ללמוד, ובקוריאן מצווים, הבן אדם מצווה שהוא צריך לדאוג ל3 דברים, בעיקר, שזה אישה טובה,
בית טוב וסוס טוב, זאת אומרת שיקח אותו וייתן לו וישרת אותו, פעם כן. זה הסוס, היום זה רכב. אז אני אומר, וואלה, אז כל החבר'ה היום אתה צריך המוסלמים, גם מחשב טוב, בואו כן. תלמדו נדל"ן, למה? השיטה שלי אומרת, אתה הולך להיות איש נדל"ן, יהיה לך כסף, יהיה לך אישה טובה, לא אגיד יפה, ברור שכן, אבל זה על הדרך, אני חושב שזה, שוב, אנחנו מסתכלים על הקנקן, לא מה שיש בתוכו ולא על הקנקן עצמו, אז גם תהיה על הדרך גם יפה. BMW, זה סוס טוב. כן. אוקיי? ומה אמרנו? בית. נדל"ן, בית חובה שיהיה בית טוב. אז הנה, זו עוד דרך טובה, עוד סיבה טובה לבוא וללמוד אצלנו במכללת אריאס נדל"ן. אבל בוא, אז התחלת לדבר איתי על המתודולוגיה של לירון. ספרי לנו על זה קצת. תני לנו קצת דברים, איך לשפר את האורח חיים שלנו, את העסקים שלנו. טוב, אז הכל מתחיל בנו בעצם. זאת אומרת, הרעיון של המתודולוגיה זה הנושא של, קודם כל, מנהיגות עצמית. מנהיגות עצמית, הרעיון של זה שיש אדם אחד שאנחנו מבלים איתו את כל היום שלנו, משפיע על מצב הרוח שלנו, ההצלחות, הכישלונות, המוטיבציה, הכל מכל, והאדם הזה הוא כמובן אנחנו, וברגע שנדע להנהיג את עצמנו, נוכל להפוך כל יום להרפתקה נעימה. ממש הרפתקה, אני ממש מראה איך זה עובד מבחינת המוח, זאת אומרת, זה ממש קורה בפועל. עכשיו, את המנהיגות העצמית חילקתי ל3 חלקים, שהם בעצם קשורים לכל נושא שאנחנו לומדים. אם זה חדשנות ויצירתיות, אם זה ניהול זמן ואנרגיה, אם זה משא ומתן, אם זה מיתוג עצמי, הכל נופל על 3 חלקים האלה. החלק הראשון זה המיינדסט שלנו. הנה, אפילו סודות החיים הארוכים, שעשיתי לא מזמן הרצאה על זה. החלק הראשון זה המיינדסט שלנו, הגישה שלנו, דפוסי החשיבה, והם קריטיים. הם קריטיים לכל דבר מהדברים הללו. אוקיי, הנה, אם נסתכל על ניהול זמן, היכולת שלי להסתכל על הזמן בתור משאב, שהוא המשאב הכי גדול ויקר לי, יותר מכסף, כי כסף הולך ובא, אבל דקה שחלפה לא תחזור, זה סוג של מיינדסט, זה הגישה שלי כלפי הזמן שלי. אוקיי? למשל. 1440. יפה. 1440. זה מה למדתי זה ממך. כן, ככה נקראת זה היה בחצי שעה הזאת. באמת? כן, זה זה לא ידעתי. של ניהול זמן, 1440. יפה, הנה עוד מעט. כי אני זוכר שבחצי שעה שהייתי אצלך בשיעור, את שאלת את הסטודנטים, מה אומר לכם המספר הבא? 1440. ואז, זאת אומרת, זה המספר הדקות ביממה. מספר הדקות. ואז אמרתי, ואז פתאום שיניתי ממספר אחד, השתנה לי תפיסת החיים. כי אמרתי, רגע, יש לי 1440, פתאום התחלתי להרגיש כל דקה ודקה שיש לי בחיים, כמה היא משמעותית. היא משמעותית, ומה שמדהים זה שאנשים שומרים על הכסף שלהם ועל הארנק, ולא יתנו את הקוד הסודי לאף אחד, אבל זמן, הנה, קחו לי אותו. זה לא בהכרח לעשות כסף בזמן, זה בהכרח גם אולי להיות עם הילדים, ולהיות עם האישה, ולהיות עם החברים, ולשתות את הבירה. ואתה יודע מה? זה לא משנה גם מה אתה עושה, זה משנה איך אתה עושה את זה, כי הרבה אנשים נמצאים נגיד בגופם עם הילדים, אבל הם לא בנוכחות אמיתית. נכון. אז אני חושבת שהטיפ הכי חשוב פה זה להיות בנוכחות. סליחה, אני חוטא בזה. שאני עם הילדים שלי ועם הטלפון עובד. זה בזבוז זמן. להיות בנוכחות זה אחד מהטיפים הכי חזקים זה כל כך צודקת, שאני, כשנמצא עם ילדים עם הטלפון בעבודה, אני תמיד חושב, הנה, הרווחתי 2 ציפורים במכה. גם אני עובד וגם אני עם הילדים. וזה בדיוק הפוך. אני גם לא זה וגם לא זה. לגמרי, נכון, אני ממליצה לא לערבב את השניים, כי זה סתם יותר תסכול כן. אבל... עבור ילדים גם, הם אנשים שלא רואים אותם, שלא מקשיבים להם. אבל אני אספר לך סיפור מאוד יפה ששמעתי, על איזה מישהו שדיברו, 2 אנשים דיברו ביניהם, ואז אחד אמר לו, הם דיברו על עישון, ואז אמר לו, תקשיב, הייתי אצל הנזיר, ראש המנזר, ושאלתי אותו אם מותר לי לעשות מדיטציה ולעשן בו זמנית. והוא אמר לי, בשום פנים ואופן. אז הוא אומר לו, איך זה יכול להיות? אני שאלתי אותו שאלה הזאת, הוא אמר לי, הפוך. זאת אומרת, שאלתי אותו אם אני מעשן, מותר לעשות מדיטציה. הוא אמר לי, כן. אז הוא אמר לי, רגע, אנחנו לא מבינים כאילו מה, אז איך לך הוא אמר ככה ולי ככה? הם הלכו לראש המנזר, אז הוא אמר להם, תקשיב, שאלתם שאלות שונות לחלוטין. הוא שאל אותי, האם בזמן המדיטציה מותר לו לעשן? ברור שלא. המרכז זה המדיטציה. אסור לך לערבב את העישון שלך בזמן שאתה עושה מדיטציה. ואתה שאלת אותי, אם בזמן עישון אתה יכול לעשות מדיטציה. ואמרתי לך, ברור שכן. כי המדיטציה, הרוחניות צריכה להיות בכל דבר שאתה עושה בחיים. יפה. גם אפילו בעישון.
אז שימו לזה, זה נשמע, זה מדהים, כי אתה צריך לדעת מתי לעשות. שאתה עם הילדים, אל תעבוד. אתה יכול להביא את הילדים שלך לעבודה, זה בסדר מדי פעם, כי זה המהות של החיים. ואתה צריך להבין מה המהות של החיים, אבל לערבב את העבודה, בזמן שאתה עם הילדים, זה לא. נכון. תן זמן למשפחה. ובקורונה גם, אני זוכרת, אני ממש המלצתי למי שיכול, לא לעבוד מהבית. זאת אומרת, לצאת למשרד, כי זה לא לפה ולא לשם. כשיש ילדים בבית, זה פשוט, באמת. אז כאן... ילדים יש לך. כן, אז זה הרעיון של המיינדסט. עכשיו, מה שיפה במודל, אמרנו שיש 3 חלקים למנהיגות העצמית, ואת 3 החלקים האלה אפשר לקחת גם לרמת הפרט, גם לרמת הצוות, המחלקה, הארגון. זאת אומרת, המיינדסט, אם אני לוקחת את זה לרמת הארגון, למשל, זה יהיה התרבות הארגונית. אוקיי? איזה תחושה יש לי כשאני נכנסת? זו הגישה, זה דפוסי החשיבה. עכשיו, החלק השני, קראתי לו Mastering Yourself. ו-Mastering Yourself זה להתמחות בעצמי ברמה כזאת שאני הופכת להיות מאסטרית בעצמי. עכשיו, כאן זה בלתי נגמר, זה עבודה בלתי נגמרת. אנחנו כל הזמן מגלים עוד ועוד אתגרים שחושפים לנו עוד ממי שאנחנו. אוקיי? זה יכול להיות פחדים בזוגיות שפתאום לא היינו מודעים אליהם ופתאום מגיעים אלינו. זה יכול להיות, זה באמת תהליך שאף פעם לא נגמר, אבל אנחנו כן יכולים, מתוך החלטה, לקחת את הביס הגדול בעוגה ולדעת את הדברים העיקריים. עוד פעם, את אומרת להיות, כאילו, זאת אומרת, מודעים לעצמנו? להבין את המנגנון שלנו, להבין מה עושה לנו טוב, להבין מה הערכים שנמצאים. מה זה מנגנון? זה דבר מאוד ענק. זה ענק, אנחנו צריכים מן הסתם לחלק אותו לחלקים קטנים כדי להבין מי אנחנו. בדיוק, נכון. אז אנחנו רוצים לדעת, אז למשל אני רוצה לראות דפוסי פעולה שלך. אוקיי? יש לכל אחד דפוסי פעולה שאנחנו בדרך כלל לא מודעים אליהם. יש את הערכים. ערכים, אני מאוד אוהבת את ההגדרה של איין רנד לערכים, שזה משהו שאני פועלת כל הזמן, בדרך כלל באופן לא מודע, להשיג ולשמר. אוקיי? עכשיו, מה זה, איך אנחנו נמצא את הערכים למשל? אם אני עכשיו, איציק, אשאל אותך, איציק, ספר לי על התקופה הכי מאושרת בחיים שלך. אוקיי? למשל, זה יכול להיות תקופה של שנים, חודשים, ימים, שבועות, אוקיי? ואתה תגיד לי, לא יודע, הערך דבש, למשל, סתם דוגמה. אוקיי? או כל תקופה שתבחר, ותיתן לה איזושהי כותרת כדי לזכור מהי, ואז אני אגיד לך, אוקיי, עכשיו תחשוב על התקופה השנייה הכי מאושרת בחיים שלך, ותיתן לה גם כותרת, ואתה תספר לי על 2 התקופות האלה, סביר להניח שנמצא איזשהו חוט מקשר ביניהן, שזה בעצם רמה אחת מתחת לאושר, היו כל מיני ערכים שהתממשו, שהם גרמו לך להיות מאושר. עכשיו, אני אתן לך דוגמה, כי אני רואה את זה, בוא נגיד שהרבה דברים חוזרים על עצמם. ערך מסוים זה יכול להיות למשל נאמנות לעצמי. ערך אחר שיכול להגיד אותו דבר, אבל אתה תקרא לו אחרת, זה חופש. אוקיי? הרבה פעמים זה למשל, ביטחון, תחושה שאני מוערך, שאני משמעותי. אוקיי? כל מיני דברים מהסוג הזה. זאת מה שאת אומרת, המנגנון הזה קודם כל זה ערכים שיובילו אותי להגיע למקום שנהיה בו הכי הרבה מאושר. זאת אומרת, באזור הנוחות כשהם מתממשים, אתה מאושר. מאושר להיות שם. עכשיו עוד כלי להבין אותם, יש כל מיני שאלות שאפשר לשאול, אפשר גם לשאול על דמות משמעותית, בדרך כלל אותה דמות משמעותית, יהיו לה את אותם ערכים. יש כל מיני כלים להגיע. אז גם דמויות בחיים שאתה רוצה להכניס את עצמך בחיים, כדי לגרום לך להיות מאושר, זה מה שאתה אומרת? לא להכניס בהכרח, זה יכול להיות דמות שקראת בספר עליה, שראית, זה יכול להיות איזה סבא או אני באמת חושב שהחברה, הסביבה שלי היא, לצערי הרב, זה לא אמור להיות ככה, כן? אבל היא מאוד משפיעה על האושר שלי. הסביבה היא מאוד משפיעה בלי קשר, יש לזה לא מעט מחקרים. הסביבה, בוא נגיד לא שאני חושב שזה צריך להיות ככה, אני חושב שהאושר צריך, אני הרבה, בודה, קראת בודה, נכון? שלום שלום. כן. בודה, כאילו, אני טועה, אבל נראה לי שלא, הוא חקר את סוד האושר, זאת אומרת, מה יגרום לי להיות מאושר בסופו של דבר, הוא היה נסיך, היה לו הכל, והוא פשוט נטש את הארמון, את המעמד שלו, כל מה שהיה לו כדי לחפש את הסוד להיות מאושר, כי הוא לא היה מאושר בארמון. ובשלב מסוים, בנידודים שלו, הוא הפך להיות אני, בלי כלום, בלי שום דבר, וגם אז הוא לא היה מאושר. זאת אומרת, הוא אמר, אולי זה שיש לי המון כסף וזהב ומעמד, זה מה שגורם לי להרגיש לא מאושר, אבל גם כשלא היה לו את זה, הוא לא היה מאושר. זאת אומרת, ואז הוא הבין, בסופו של דבר, אחרי מחקרים, בסופו של דבר, להיות מאושר, לא צריך להיות, זה לא, אסור שזה מותנה במשהו. זאת אומרת, הסיבה להיות מאושר זה פשוט להיות מאושר. זה הכל. זה לא צריך להיות מותנה בסביבה, לא צריך להיות מותנה ברגשות או בבריאות, או בכסף או בזהב.
פשוט אנחנו צריכים להיות מאושרים, אבל זה אידיליה, כן. כי ככה צריך להיות מאושרים. ללכת כמו אנשים מוזרים עם חיוך על הפנים, זהו. אז כאן אני אגיד מבחינתי המסע הזה לאושר, הוא מתחיל כל בוקר מחדש. זאת אומרת, כל יום זה מעין דילית כזה, והנה מתחילים מחדש. ואני שיש אמרתי לזה לך, הרבה- שאני במכללה שלי מחנך את האנשים, למה אתה מחנך אותם? אני אומר לך, אני פה בשליחות לחנך אותם לאידיליה הזאת, כדי לקום בבוקר ולהתחיל את היום מאושר, עם כן. חיוך, להגיד ברוך השם, תודה רבה אלוהים על מה שאתה נתת לי, ועל מה שיש לי, ככה אני מתחיל את היום. את אומרת, זה חינוך, כן? אבל זה כן, זה לא פשוט לאנשים. אני יכולה לספר לך שאני כשהייתי בת 19, עברתי פיגוע. הייתי בקניון השרון בנתניה, והיה מחבל שהתאבד שם, ואני באמת, בנס יצאתי בלי שום פגע, אבל מאז, אני זוכרת שממש שבועיים אחרי הפיגוע, שמתו בו לא מעט אנשים, אני באתי ואני אמרתי לעצמי, לירון, זה היה חלקיק שנייה, שהפריד בינך לבין מוות או נכות. את חייבת רגע להסיק מסקנות מהדבר הזה, את לא יכולה לתת לזה לעבור לידך. ופשוט מאז אני התחלתי כל בוקר, אצלי זה מחובר למקלחת בוקר, להוקיר תודה. עכשיו, מה שמדהים ששנים אחר כך למדתי את הנושא של תודעת אושר, כי אושר באלף זה תודעה הרי, וזה אחד הכלים לייצר אותה, הנושא של הוקרת תודה. אבל הנטייה האנושית היא להסתכל על מה אין לי. הנה, נגיד עכשיו אני נושמת בטבעיות, אני לא אגיד איזה כיף אני נושמת בטבעיות, אבל אם אתה תהיה מצונן ואף שלך סתום, פתאום כשהוא ייפתח, וואי, איזה מדהים, איזה כיף. כי אנחנו יודעים להעריך דברים כשאין לנו אותם, ואז הם חוזרים לחיינו. זה המקום שאנחנו מעריכים אותם באמת. זה עבודה עצמית להסתכל על הדברים האלה, כן? זה חלק מהמיינדסט. זה שילוב, זה גם להבין... ואני מרגיש שגם אני וגם את שליחים, כך אני חושב, צינור, כדי להעביר את זה לעוד אנשים, כדי שיבינו את זה, כי זה לא מובן מאליו, מה שאת ואני יודעים, לא כל אחד חושב ככה, כי אנחנו עברנו איזשהו תהליך בחיים, שהבנו בסופו של דבר שזה באמת תכלס, זה לא רק אמרות בבתי ספר על קירות, נכון. אלא, כי לצערי, בבתי ספר לא מלמדים את זה. לא מלמדים את זה. זה רק על הקירות. כל מיני ציטוטים מכל מיני אנשים מפורסמים. ואני עכשיו במכללה, גם את, אנחנו פה בשליחות, ככה אני מרגיש. כן. להעביר את זה הלאה, ולטפטף להם. יכול להיות שהם יפנימו בפעם הראשונה, ויכול להיות שלא, אבל זה בסדר. אני שם כדי לטפטף את זה עוד פעם ועוד פעם ועוד פעם, עד שאנשים יבינו שהבסיס להצלחה בחיים, זה הגישה. זה מזה. זה נכון. ההתחלה. ורגע, איציק, אני חייבת שיחבו לנו את המזגן, אני קפואה. אבל אני קיביתי אותו, ואמרתי להם השיער שלי מתנפף ברוח. ועוד פעם, ממש קפוא פה. ועוד פעם, אני מפחד להצטנן. שנייה. סליחה, הראל, עוד קטע לחתוך, אבל פשוט קפוא פה. לא, בסדר, אל תדאגי. בואו, אני קיביתי והם הדליקו, כי היה להם כנראה אביטל. איפה זה אביטל? נגיד אביטל. נכון, קפוא. כן, ברור, אתם קצר, אני עם ארוך. ואת אישה ואני גבר. לא קר לך? לא, אני חושבת שגם ישבתי מתחת למזגן, תסתכל. ברור, ואת מתחת למזגן ואני לא, נכון, את צודקת. יש לך כל הסיבות להתלונן. אביטל, תקבי בבקשה את המזגנים מהראשי, אני ביקשתי לקבות, אנשים הדליקו את זה וקר לנו. אני לא סתם קיביתי. מהראשי בכניסה, יש שם מתג אדום, העליון זה כתוב מיזוג, את מורידה אותו. זהו, ותבדקי שלא ידליקו את זה עוד הפעם. תודה. תודה, מקסים. בכניסה, תראי, ליד הדלת, יש לך מתגים אדומים, נכון? כן, אני רואה. תורידי את זה, את המיזוג, ושתגיד להם שלא ידליקו את זה עוד פעם. סבבה, אני אגיד להם. ביי. תודה, ביי. תודה. וואי, אני קפואה. אז רגע, מעניין. איפה היינו? איפה היינו, הראל? היינו על החיוך וכל זה, על הגישה הזאת, שאנחנו שליחים של אנחנו, כן. אז כשסטודנט מגיע אליי, והוא יכול להיות ילד בן 18, ואת יודעת, יש לי גם סטודנטים שבני 15, ממש ככה. 15, וואו. בני 15 ו-14 באים ללמוד אצלי, והיה לי C. ילד בן 12 גם בא ללמוד אצלי. חמוד. כן, וזה מדהים. ההורים שלו הוא פשוט אוהב נדל"ן, הוא אוהב להיות איש עסקים, וההורים שלו מעודדים אותו, ואומרים לו סבבה. הוא נרשם אצלנו, תביני, אין גיל לזה. כן, עכשיו בהקשר של... ויש לי את ההזדמנות לחנך אותו.
יש לי הזדמנות לחנך אותו, לא במקום שמתנסות, כי אני יודע יותר טוב, כן. אלא במקום של, באמת, אני יודע מה הסוד של חיים טובים יותר. הסוד חיים של טובים יותר, זה כדי להיות מוצלח. מהמם. זה פשוט כדי להרגיש ככה. זאת אומרת, להגיד, אני מוצלח. קודם כל, להבין שאתה מוצלח. אז מה זה הצלחה לדעתך, זה איציק? מחשבה בוא נגיד יוצרת מה זה מציאות. הצלחה. באמת מה זה הצלחה? כן. זה התודעה שלנו. זה הכל תודעת השפע. מהמם. אוקיי, תודעה שאנחנו כבר מוצלחים. תודעה שאנחנו רוצים לחיות טוב, רוצים לחיות ויודעים איך לחיות טוב עם עצמנו. זאת אומרת, עם כל הפאקים, יש המון פאקים אצלנו בראש, אוקיי, אבל זה מה שאנחנו. ולהגיד תודה רבה על מה שיש. זה הכל, זה הסוד להצלחה. מהמם. מתי אני הצלחתי? אני הצלחתי כשהתחלתי להבין שאני מוצלח. בלי שום קשר יפה, חזק. למה שיש לי בכיס. כן. לא משנה כמה כסף עשיתי, לא משנה במה אני עובד, לא משנה איפה אני גר. ברגע שאני מרגיש שאני מוצלח, אז מה זה משנה מה אחרים מרגישים עליי? זה הרי התודעה שלי, היא זאת שעושה אותי מאושר. כן. אז ברגע שאני מרגיש מאושר, אז אני מאושר. וברגע שאני מרגיש שאני מוצלח, אז אני מוצלח. מה אכפת לי מה אחרים חושבים? אני תמיד אומר לאנשים, אתם צריכים להסתכל על החיים שלנו בגדול כמו סרט. יש פה סרט. יודעת מי השחקן הראשי בסרט? מהמם. אני. יודעת מי המפיק של הסרט? אני. מי התסריטאי של הסרט, את יודעת? אני. מי הבמאי? אני. עכשיו, אפשר לעשות סרט עם שחקן אחד? לא. זה משעמם, אף אחד לא יראה בו. גם אני לא אראה את הסרט הזה. אז זה שחקני משנה. אם לא נכבד אותם ולא ניתן להם את הכבוד הראוי, אז הסרט יהיה על הפנים. אז יש מקום גם לשחקני המשנה, אבל בסופו של דבר, מה שחשוב זה השחקן הראשי. מהמם. ואני צריך להתייחס ולכבד את השחקן הראשי. אני, קודם כל, זה כן. את עצמי, ולאהוב את עצמי. אוקיי? ואני צריך גם לדרוש משאר השחקני משנה את אותו דבר, שיכבדו מהמם. אותי. וזכותי להכניס את השחקני, ואני צריך להכניס לסרט שלי, את השחקני המשנה שאני רוצה להכניס. לא שמכריחים אותי להכניס. כן. אוקיי? וככה החיים שלנו צריכים להתנהל. אוקיי? אנחנו צריכים לבנות לעצמנו את התסריט. וברגע שאנחנו נבנה את התסריט, התסריט יהיה כמו שאנחנו רוצים. יפה. אז תסריט, זה בדיוק מכוון לחלק השלישי גם של המנהיגות העצמית. אוקיי, אז דיברנו על 3 חלקים, אמרנו החלק השני הוא ה-mastering yourself, אוקיי? שכאן יהיה לי את הערכים, את הדפוסי פעולה, את כל הדברים האלה. זה יכול להיות גם ברמת הצוות, אוקיי? מה החוזקות של כל אחד, מה החולשות והחסמים. את מדברת אני על יכולה לקחת SWOT? את זה. SWOT זה סוג מסוים של mastering yourself, שאני יכולה לעשות גם על עצמי, האמת. כן. וגם כן לא על שאני מלמד את ה... כן, גם. לקחתי את אבל לא הספורט רק זה, לכיוון. mastering yourself זה יכול שלי. להיות גם, הנה, אם אני לוקחת את זה לנושא של ניהול זמן, האם אני ארוך שינה, האם אני קצר שינה. אם אני לוקחת את זה לנושא של סודות החיים הארוכים, אז אחד הדברים זה מה האיקיגאי שלי. איקיגאי ביפנית זה מונח שהמשמעות שלו הסיבה לקום בבוקר, אוקיי? אז איך אני מאתר אותה? מה הסיבה לקום בבוקר? איך אני מוצא את זה? כל הדברים האלה שאנחנו לומדים את זה גם במיתוג עצמי אגב, וגם הנה, בסודות החיים הארוכים, גם למשל אני מדברת על זה. אז זה ה-mastering yourself, שאגב, לטעמי... איקיגאי? איקיגאי, זה מונח ביפנית, כן. איקיגאי. כן. אוקיי. אז מה זה אומר? עוד פעם? הסיבה לקום בבוקר. הסיבה לקום בבוקר. כן, כך? זה... איקיגאי. הסיבה לקום בבוקר? ואם אני הופכת את האיקיגאי לקריירה שלי, בכלל וואו. זאת אומרת, איזה כיף את זה חושבת? לקום, בטח, לקום בתשוקה לעשות משהו שאתה יודע שהוא מסקרן אותך, מעניין אותך, אתה אוהב. באיקיגאי יש בגדול מודל כזה של מה אני אוהב, במה אני טוב, מה העולם צריך ועל מה ישלמו לי. אני חושב זה שאדם בגדול. שלא אוהב את מה שהוא עושה, הוא מסכן מאוד. הוא מאוד מסכן. אבל מעבר לקום בבוקר צריך יותר סיבות מאשר עבודה וקריירה. ברור, ברור, אבל איזה כיף זה שאם אתה מצליח גם להכניס את הקריירה, ושהיא סוג של ייעוד נוסף, כן. חלק זה תענוג מהסיבה גדול. לקום בבוקר. כן, כן, ואני חושבת שמי שקם בקפיצה מהמיטה עם חיוך, לדעתי זה הצלחה. זה הצלחה. איזה יופי. זה לטעמי. עכשיו, יש עוד משהו שאת רוצה לספר לנו על איך סודות לחיים ארוכים וטובים? וואי, יש מלא דברים, כן. כן? הנה, אפרופו מיינדסט, אז אותם, כשמסתכלים, בגדול סודות החיים הארוכים זה הרצאה שהיא מבוססת גם על המתודולוגיה שלי, וגם על מחקר הבלוזונס, מחקר האזורים הכחולים. עכשיו, מחקר הבלוזונס זה מחקר שמצא שיש 5 אזורים בעולם שבהם תוחלת החיים גבוהה במיוחד, ושיעור האנשים שחצה את גיל 90 ו100 הוא חריג, ויש לנו שם את קודם כל את סרדיניה. צריכה להיוולד בתימן.
דווקא לא. תימנים עד גיל וואי, 120 נכון, שוברים. תימנים חיים תימנים, זה, אבל זה לא, מוזר משום לי. מה זה לא. מה הסוד שלהם? זה גת? כאילו, מה, ללא סגת? תדעי לך, נראה אני... לי משהו בגישה שלהם, יש להם גישה כזאת, בגישה, זה, כן, כן. לשיר כל הזמן. כן, זה מדהים. התימנים הם שמחים יותר, את יודעת? יש להם אופי וואי, גרתי שנים ייחודי. בכרם התימנים, יש שם מלא אני בתי מאוד כנסת, אוהב כל מטר, תימנים. שזה גם, יש להם כל שמחת תימני פותח חיים. בית כנסת משלו. אבל צריך כן. לבדוק את זה, לעשות מחקר על תימנים. מה אז הסוד תשמע, לחיים אז אני ארוכים? אגיד לך מה 5 אזורים, יש לנו את סרדיניה, יש את אוקינאווה, יש את לומה לינדה בקליפורניה, שזה גם מקום צאנה. סופר מעניין, יש את אזור בקוסטה ריקה שנקרא ניקויה, ויש את איקריה ביוון. אז אלה 5 האזורים באמת? שבהם תוכל, כן. מה? למה? ושמע, טוב, אז כאילו, יוון, מה מיוחד בהם שהם חיים יותר מאחרים? אז יוון, קודם כל יוון, אתה יודע, אז כן, אבל את לא חיים אמרת בסלואו יוון, את מושן. אמרת איזשהו נכון, יישוב. איקריה. אז בוא איקריה נדבר זה על לא זה. יוון, מעולה, זה יישוב מעולה. ספציפי ביוון. שאלה מעולה. אז מה מיוחד קודם בהם? כל, בוא נסתכל רגע בגדול. יוון, החיים בסלואו מושן, כן? הם פותחים את החנויות ב-11 בבוקר, ישנים בצהריים, הכל באופן אחר. יודעת איך קוראים למדינות האלו? המערב, זאת אומרת, גרמניה, צרפת, איך הם קוראים למדינות האלו? פיקס. מכירה כן. את זה? פיקס זה ראשי תיבות של פורטוגל. פיקס, פורטוגל, איטליה, גריס, זה יוון, אוקיי, וספיין. זאת אומרת, זה 4 מדינות שיש להם הם עובדים בשיטה אחרת, הם לא רצים אחרי הכסף, הם אומרים, יש לי אני לא רץ, אני בא לחיות טוב, הם עצלנים, כן. זאת אומרת, לא עצלנים, הם באים מתוך מודעות שאני אנהל את עצמי ולא העסק ינהל אותי. רגע, מה? פורטוגל, ספרד, איטליה ויוון. איטלי, אוקיי. כן, אז יפה, זאת אומרת, חזק. השיטות, יודעת, יש להם אני שכחתי איך קוראים לזה, אבל יש להם חודש, זאת אומרת, הם לא עובדים. חודש, חודשיים בקיץ שהם מטיילים ולא עובדים. כן, זוכרת שאז ליוון היה בעיה עם האיחוד, כן, שכאילו, כן, תזיז זו את שיטה עצמכם. באיטליה, הם מגיעים לאיזשהו שעה, אומרים, סליחה, אנחנו נועלים את או שהם אומרים, אני מוכר רק את זה. אתה רוצה תקנה, אתה לא רוצה, אבל כן, אבל יש לך מוצר נוסף שאתה רוצה להכניס, שהוא מוצר משלים. תודה רבה. לא בא לך המוצר שלי? אל תקנה אותו. זאת אומרת, הם לא אוהבים שמחנכים אותם, הם מודעים לזה. כן. למה? כי אם אני אקח עוד מוצר, היה לי דבר כזה, שעברתי ליד סביון שם, באיזשהו מושב, יישוב, כניסה לבצרה לדעתי, כן, כניסה לבצרה. והיה שם איזה מישהו שמוכר רק דובדבנים. ואז אני בא אומר לו, מה זאת אומרת? יש לך את המקום, ואתה כבר נמצא פה. למה אתה מוכר רק דובדבנים? אמר לי, מה זאת אומרת? אמרתי לו, תקשיב, אני בא, אתה נותן לי דובדבנים, למה לא תמכור לי גם ליצ'י? זו אותה עונה, כאילו, וזה מוצר משלים, אתה יודע, אני אקח 1 ליצ'י, 1 דובדבנים. הוא אומר, אוקיי, ואם אתה כבר מוכר ליצ'י, אז אני אומר לו, למה לא תמכר גם ירקות? כי זה גם מוצר. מי לא מוכר ירקות יחד עם פירות? זה הולך ביחד. הוא אומר לי, אוקיי, וגם אבטיחים, כי זו אותה עונה, כאילו. אז הוא אמר לי, תקשיב, היה לי את זה בעבר. היה לי סופר. כי אמרתי, זה מוצר משלים. כאילו, כי בהתחלה מכרתי רק ירקות ופירות. כן. ואז אמרתי, רגע, לא למכור בשר? אם יש לי בשר, אז לא למכור דגים. ואם יש דגים, אז למה לא לעבוד עם אוסם ותנובה וזה? ואז היה לי סופר גדול. ואז היו לי עובדים, כי אני חייב לנהל אותם. ואז התחלתי עם הרבה מאוד הוצאות, ארנונה וזה. ואז ספקים. ואז לא היה לי זמן לחיים שלי. אז גם לא הייתי עם המשפחה, גם הייתי מאוד מתוסכל. כמובן, קרה לי פשיטת רגל. ואז הבנתי שאני לא רוצה להיות שם. ואם אני עכשיו אתחיל למכור במקום, יחד עם דובדבנים, גם ליצ'י, אני חוזר על מה שטעויות שעשיתי בעבר. אז תן לי למכור רק דובדבנים, תודה רבה לך. ואני הבנתי שאני טעיתי, זה לא, הוא צודק. זה כמו הסיפור על הדייג, כן. אתה מכיר את הסיפור? כן, אני זוכר, אני מכיר את הסיפור. ומה תעשה כשיהיה לך את כל זה? יהיה לך זמן לתחביבים שלך, ומה התחביב שלך לשבת לדוג. אז זה מה שאני עושה עכשיו. בדיוק. בדיוק. וזה מה כאילו יוון, איטליה, ספרד ופורטוגל. אז זהו, אז מה שקורה אבל באיקריה, מה שקורה זה מבחינת התוואי שטח שם, אין אפשרות, זה אי שאין לו נמל. ויש שם הרבה אנשים שסובלים מאבטלה. והחיסרון הפך ליתרון, כי מה שקורה זה שיש יותר חברותה.
אוקיי? מה שהם עושים לפני חגים, לפני אירועים, הם עושים מגבית, כל אחד נותן כמה שהוא יכול, ואתה יודע שאתה לא תישאר לבד בחג, שתמיד יהיה לך עם מי לאכול, תמיד יהיה לך... וההגנה הזאת, החברתית הזאת, היא כלי מאוד מאוד חזק. זה אחת הסיבות לאריכות ימים שם. יש סיפור מאוד מפורסם על איקריה, שמספר על איזה מישהו שהוא גדל באיקריה, ואחרי מלחמת העולם השנייה הוא עזב את איקריה לארצות הברית, הכיר שם את אשתו, גם היא ממוצא יווני. בקיצור, התחתנו, הקימו משפחה, הפכו להיות ממש משפחה אמריקאית ממוצעת ככה, ובגיל 50 פלוס הוא שם לב שכל פעם שהוא עולה במדרגות מאוד קשה לו לנשום. בקיצור, הולך לכמה וכמה רופאים, וכולם אומרים לו, שמע, אתה סובל מסרטן הריאות, יש לך בין חצי שנה ל9 חודשים לחיות. עכשיו הוא ואשתו שומעים את הבשורה הקשה, אומרים, טוב, מה אנחנו הולכים לעשות עד המוות? אומרים, הקבורה בארצות הברית מאוד מאוד יקרה, נחזור לאיקריה, ליוון, ושם קבורה עולה כמה מאות דולרים בודדים, יהיה לנו יותר כסף ליהנות מהזמן שנותר. בקיצור, עוזבים את ארצות הברית, עוברים לאיקריה, הוא פוגש את המשפחה, את החברים שהוא לא ראה הרבה זמן, עושים ארוחות רוויות יין, אומר אם גם ככה לא נשאר לי הרבה זמן, אז לפחות אני אהנה ממה שיש. מתי שהוא שותל כפנים, אומר, הם לא בשבילי, בשביל אלה שהגיעו אחריי, והזמן עובר וחולף לו. ואותו חוקר שערך את מחקר הבלוזונס, דן ביוטנר, הוא פוגש אותו כשהוא בן 90 פלוס. מסתבר שהסרטן פשוט נעלם. הוא אומר לו, וואו, אשתו נפטרה אגב בגיל 80 פלוס, והוא אומר לו, תגיד, יצא לך לדבר עם הרופאים, לספר להם שאתה עדיין חי, שהם טעו בתחזיות שלהם? אז הוא מספר, באחת הנסיעות שלי לארצות הברית, ניסיתי ליצור קשר ולפגוש אותם, אבל כולם נפטרו בינתיים. אז זה סיפור מאוד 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 מפורסם על איקריה, ויש שם, כשאתה מסתכל, זה בעיקר, זאת אומרת, זה הסממן שהוא נראה הכי ייחודי ביחס לשאר הדברים שקורים שם, המקום החברתי הזה, ואגב, אני אשאל אותך, מה היישוב בארץ שבו תוחלת החיים הכי גבוהה? ראש העין, אמרנו, תימני. מה זאת אומרת? אני אגיד לך משהו. אני לא יודע, אבל אני אגיד לך שאני רואה, אני גזען. אני מודה, אני שוביניסט, אני מודה, אני לא פמיניסט, ואני גזען, וזה בסדר גמור, אני גזען חיובי. אני רואה את החיובי בכל אחד ואחד. אני רואה הרבה מאוד אשכנזים, שהם עד גיל מאוד מבוגר, שוב, אני מכליל, לא צריך להכליל, אבל נדבר על הכלל, יש נצא מהכלל, אבל אצלנו דוגמה, הספרדים, מגיעים לגיל מסוים, יוצאים לפנסיה, נשארים בבית ולא עושים כלום עם עצמם, ולעומת זאת, אשכנזים יוצאים לפנסיה, טוב, זה הזמן ללכת וללמוד, ועושים כושר, אני אתן גם ביקורת על עצמי, כי אני יודעת, אני מת ללכת לעשות כושר ואני לא עושה, והולכים כל פעם להליכות וכל זה. בבלוזונס הם לא עושים דרך אגב. איך? באזורים הכחולים הם לא עושים כושר, יש טריקים. מה זה אזורים כחולים? המחקר של האריכות ימים, אוקיי. 5 אזורים כחולים, הם לא עושים, יש טריק שאגב אני מתה על זה, כי גם אני חוץ מיוגה פה ושם, אני גם, הטריק זה בגדול, אתה משלב את הספורט בתוך השגרה. זאת אומרת, אתה מתייחס לדברים שאתה עושה בתור פעילות ספורטיבית. למשל, מצאו בסרדיניה, שאותם אנשים שנהנים מהכי אריכות ימים, זה אלה שהרחוב שלהם בשיפוע יותר גדול. אוקיי? זאת אומרת, אני משלב את הספורט בתוך השגרה. אני עולה במדרגות במקום לקחת את המעלית. אני גם עושה את זה. אפילו, זה עניין של תודה למשל. אבל צריך להיות תמיד בתודעה, בדיוק. איך אתה מרים את הילד למשל? צריך בתודעה. למשל, אני הייתי בהיריון תאומים, כן? זה די דפק לי את הבטן, ואני הבנתי שבשביל להרים אותם ולהיות בסדר, אני חייבת להחזיק את הבטן. וזה מה שלומדים בשיעורי פילאטיס. זה חייב להיות בתודעה, עכשיו אתה חייב, זה להכניס את זה. אני לוקח את הקניות מהסופר. איך אני מתכופף? לא להתכופף עם הגב, להתכופף עם הרגליים. זה דברים, גינון דרך אגב, תדע לך שזה גם משהו שמאוד חזק באזורים הכחולים. גינון, יש לזה, וואו. קודם כל, אנחנו יודעים היום, אתה מכיר את המונח גראונדינג? אדמה? מה גראונדינג? גראונדינג זה הערקה, זה בעצם ארצינג, זה בעצם ללכת יחף על אדמה. זה משהו שהוא, אחד הדברים שאנחנו יודעים, זה מגדיל את כמות האלקטרונים בדם, זה אנטי-דלקתי, זה מדהים. עכשיו, נניח ואני הולך עם נעליים הרי חוצצות, נעליים מונעות בעצם מלגעת באדמה, אבל נניח אני נוגע בצמח, והצמח נמצא בתוך האדמה, זה כמו גראונדינג, זה מגיע אליי. אוקיי? נגיד אתה עומד יחף ואני נותנת לך יד, זה יגיע גם אליי. אוקיי? אותה הרקה.
אז גינון זה אחד הדברים שיש בו גם את אור שמש, אתה חשוף לאור שמש, אתה נמצא בחוץ, זה ויטמין D, גם הפליאה, לראות משהו גדל מול עיניך, איזה כיף זה ללכת לעשות קטיף נגיד, פתאום רואים מלפפונים בצורה שלהם, כאילו, איך הם גדלים, יש בזה המון, אז הפליאה הזאת, של לראות משהו גדל אל מול עיניי, יש גם את הפעילות הפיזית שכרוכה בזה, גם הגראונדינג, וגם לאכול פירות ירקות וצמחי תבלין נקיים מריסוס, שזה גם חזק. ומה היישוב בארץ עם תוחלת החיים הכי גבוהה? לא נראה לי שתעלה על זה. אז זה לא ראש העין, בוא נגיד ככה. לא. אז אני אגיד לך, לא יודע, מה? זה קיבוץ דתי בשם שדה אליהו. כן. עכשיו יש לנו גם קיבוץ. שדה אליהו? כן. יש לנו פה גם את הנושא של קיבוץ, שזה חברותא כזאת, גם דתי. אנחנו יודעים שדת, אמונה, עוזרת מאוד. כי אנחנו עוברים, הנה, כשאנחנו מסתכלים נגיד על אותם אנשים שהאריכו ימים, זה לא שהיו להם חיים בצמר גפן, הם עברו מלחמות עולם, הם איבדו ילדים לפעמים. אנשים הרבה עברו אמונה דברים ודת. לא פשוטים. בדת. אז אמונה מאוד עוזרת לי להתמודד עם קשיים. נפוליאון, יודעת מה אמר נפוליאון על הדבר הזה? מה? נפוליאון יש משפט שאני מאוד אהבתי, הוא אומר, אם לא היה דבר כזה שקוראים לו אלוהים, היה לנו את הצורך להמציא אותו. וזה דבר מאוד, כאילו, תכנסי לעומק של הדברים. כן. כי אלוהים זה נכון או לא נכון, יש כאלו שמאמינים בזה, יש כאלו שלא. אני חושבת שהאמונה מתחילה ממה זה מבחינתך אלוהים, ושזה הרבה אנשים לא עוצרים לשאול את עצמם. והשאלה היא מה זה אלוהים מבחינתי. בדיוק, אני חושב את יכולה להסתכל על זה ככה, ואת יכולה להגיד מה זה משנה, מה זה אלוהים מבחינתך. ברור שזה משנה. זאת אומרת, אני אגיד לך גם למה. יש לי הרבה מאוד, לא ויכוח, התפלצפויות כזה, זאת אומרת, שיחות עם אנשים על עניין של אמונה. כמה שזה חשוב להאמין, וכמה שיש אלוהים, ושכל יום יש לנו ניסים שקוראים לנו יום. ואז הם אומרים לי, כן, אני רואה את זה, ואני מרגיש את זה, ומדברים על רוחניות, ואני אומר להם, כאילו, אתם רואים שיש נוסחאות בחיים, זאת אומרת, אתה עושה משהו, מקבל משהו, יש איזשהו תהליך בחיים, שדבר קורר דבר, זאת אומרת, וזה משהו מיסטי, זה לא משהו שהוא גם הגיוני, זאת אומרת, איך אתה עושה ככה, זאת אומרת, יש איזה מישהו שמסדר את זה, כן, אבל מי אמר לך שזה אלוהים? מה זה משנה, כאילו? אם אתה בא ואומר שיש דברים שמעל הטבע, ואתה רואה שזה מעל הטבע, קוראים דברים לא מוסברים שמעל הטבע, כאילו, מה זה, איך תקרא לזה איך שבא לך, זה מה שאני אומר, אבל זה האלוהים שלי. זאת אומרת, אתה לא צריך להיכנס יותר מדי לפרט, יש פה איזשהו משהו שמסדר את החיים שלנו, ואנחנו צריכים להאמין בזה, כי למה זה עושה לנו הרבה יותר טוב. אז תראה, אני אגיד לך שקודם כל המתודולוגיה שלי וכל העשייה העסקית שלי, היא מתחילה אני חושבת מפחד מפני מוות, אוקיי? נגיד את זה ככה, בתור ילדה מאוד פחדתי ממוות, סבתא שלי, הייתי מאוד קרובה אליה, והיא הייתה אישה מסורתית, והיא הייתה קוראת לי ציפורי התנ"ך כזה לפני השינה, מספרת לי כל פעם איזה משהו, ואני איזה ערב אחד שומעת את סיפור, הייתי בת איזה 5, סיפור אדם וחווה, ומהסיפור הזה מה אני מבינה? שיום אחד ההורים שלי ימותו. ואני בוכה, ואני אומרת מה, בגלל אדם וחווה אלה, ההורים שלי ימותו יום אחד, מה זה הדבר הזה? ואז בסוף אני אומרת לעצמי, טוב, אצלנו במשפחה זה עוד לא קרה, כנראה זה קורה רק במשפחות אחרות, ונרדמת עם המחשבה הזאת. שנים אחר כך סבא שלי נפטר, ואני מבינה שזה קורה גם במשפחה שלנו, ואני אומרת לעצמי, אני חייבת להבין מה הקטע הזה של החיים האלה. אם בסוף מתים, אז מה הפואנטה? ואני ממש שמה את זה לעצמי כיעד. עכשיו, זה היה מבחינתי, איציק, לחקור, לקרוא כל דבר, לא היה ספר בבית שלא קראתי, זה היה מבחינתי, אני חייבת לגלות. ובאמת, כל חומר קריאה, כל דבר, הייתי ברצון אינסופי לדעת הכל. עכשיו, מה שהשקיט לי את זה, אגב, זה היה בגיל 14, למדתי בתל אביב, והיה לנו אפשרות לקחת קורסים באוניברסיטה הפתוחה, במסגרת אסכולות, על בסיס מקום פנוי. אז ביקשתי 2 קורסים. ביקשתי רישום באמצעות תאונה ימנית של המוח, שלא קיבלתי, התקמצנו כנראה על חומרי זה, וביקשתי מבוא לקבלה. והלכתי ולמדתי אני ואנשים בני 60 ו-70, נסעתי לשדרות בן גוריון כל שבוע, והייתי שומעת הרצאות על קבלה. עכשיו, מה שקרה, זה שהמרצה לקבלה, הוא היה מתחיל מנושא, היה את הנושא של השיעור, ותוך כדי היו שאלות, ותמיד הוא היה מתחיל מפה ומסיים שם, ולא היה, אני פשוט קלטתי שם כמה הנושא הזה הוא אינסופי, כמה הכל קשור לקבלה, לא משנה כמה אני אלמד. זה לא נגמר. אני לא יודע, בדיוק, זה לא נגמר. ככל שאתה לומד יותר, ככה הבור יותר עמוק. ככה אתה מבין שהבור יותר עמוק. לא רק שהבור יותר עמוק. ככל שאתה יודע יותר, ככה אתה מבין שאתה לא יודע כלום.
בדיוק, זאת אומרת, יש את הדברים שאתה יודע, יש את תחליט את הדברים זה שאתה בידיעה. יודע שאתה לא יודע, ויש דברים שאתה אפילו לא יודע שאתה לא יודע, כי אתה לא יודע שהם קיימים בכלל. נכון. אז זה מה שהבנתי שם, ומה שלקחתי מזה, אמרתי לעצמי, טוב, אז אם אני לא יודעת מה קורה אחרי המוות, אני אחשוב מה הכי טוב לי להאמין שזה המוות, ואני אהיה פתוחה לזה שכל דבר אחר הוא גם אפשרי, שזה לא בהכרח האמת. וזה הייתה הבחירה שלי שם, וזה השקיט אצלי איזשהו משהו, אבל אני אספר לך שבמקביל אני קראתי המון ספרים על מוות, יש את הספר המדהים, יש לדוקטור אבן אלכסנדר, שהוא היה מנתח, רופא, שהוא במשך 8 ימים היה בלי תפקוד מוחי. כאילו חשבו שהוא מת, והבן אדם חזר אחר כך, והוא ממש מוכיח מחקרית ומדעית, איך אין שום הסבר פיזיקלי למה שהוא חווה, הוא חווה שם דברים רוחניים, שהוא לגלג על אנשים לפני כן, ופתאום הוא חווה את זה. ויש את אניטה מורג'ני, שאם קראת, יש המון סיפורים, אני קראתי לא מעט, על מוות, וכן, יש איך אני איזה מקנא בך שאת משהו. קוראת ספרים? אני אתה לא יכול קורא גם ספרים. להקשיב לספרים, יש אני גם קשה סיכומי לי, בגלל ספרים שאני היום. דיסלקט, אני לא קורא בכלל. כולם מדברים על אבא עשיר אבא עשיר אבא עני, והחתיכה חסרה, ואחת הגבינה, של כל מיני ספרים כאלו, היא מספרת לי ספרים, ואני לא קורא. תקשיב לספרים, אני אפשר לא קורא, להקשיב. כל המודעות האמת, אני שלי מעדיפה וכל ספרים על החוכמה שלי זה פודקאסטים. מה... פודקאסטים אני פחות אוהבת, כן. אני אגיד לך את האמת, זה מרגיש לי לפעמים אני שאפשר לא שמעתי את לתמצת. הפודקאסט הזה, זה כל כך כן, מעניין שאנחנו עושים עכשיו, שאין סיכוי שאנשים לא ישמעו אותו. זה כל כך תובנות, מדהים. אז זהו, אז בקיצור אני אומרת אני חושבת שזה מתחיל מהגדרה מה זה אלוהים בשבילי, ומבחינתי אלוהים קיים בכל דבר, את וזה חושבת כוח אבל היצירה שזה טוב? שבנו, כאילו, זאת זה אומרת, כוח היצירה שבנו גם, זה משהו שנמצא בכל דבר ודבר, ככה אני רואה אלוהים. כי שלמה המלך אמר, מרבה חוכמה, מרבה מכאוב. יכול להיות בגלל שאת כל כך רודפת ידע וחוכמה, ואת קוראת כל כך הרבה ספרים, בגלל זה את אולי מפחדת מהמוות, או מפחדת... אני כבר לא מפחדת ממנו דרך אגב, לא צריך אבל לדעת יותר, אני לא מפחדת ממנו כבר, אומרים אבל... שידע זה כוח? אז תראה, מה שאתה אומר עכשיו מתקשר לנו באופן ישיר לנושא של מיתוג עצמי. כי באמת, כמו שאמרת לי בתחילת המפגש שלנו, על מה שקורה בחוץ, על זה, על האיסטרה בלגינה, כל מה שדיברנו, שאנשים מסתכלים עליו בחוץ, ומי שאין לו מודעות עצמית, באמת יהיה עם ביטחון עצמי בשמיים, אוקיי? יהיה לו דעה על כל דבר, הוא יוכל להגיד את הדעה בשיא הביטחון העצמי, וזה מה שנובע מבורות. כי ברגע שאני חושבת שמי שמרבה חוכמה, יהיה מאוד זהיר. הוא ידע, וואלה, אולי אני לא יודע הכל על התחום הזה. אבל הבעיה שלי שדווקא אלו עם הביטחון עצמי המופרז, אלו שמדברים שטויות, שחושבים שהם אני מכיר הרבה אנשים כאלו, זה לא משנה מה אמרתי. האם טעיתי? זה משנה איך אמרתי את זה, בשיא הביטחון. לא, פשוט אותם זה לא מעניין אם טעו או לא טעו. נכון. או יטעו או לא יטעו. נכון. הביטחון עצמי שלהם, הגאווה שלהם אומרת, וואלה, זה מה שאמרתי, אז גם אם זה טעות, זה נכון. אוקיי? ויש אנשים כאלו, הרבה מאוד לצערי הרב, ואלו אנשים שמפחדים להגיד את האמת שלהם, כי הם בכל זאת שאני טועה, אלו לא מתקדמים לשום מקום, אוקיי? כי הם לוקחים צעד אחד אחורה מחששות שאולי הם יטעו או טועים, למרות שהם בהרבה יותר חכמים, מאלו שמדברים בביטחון עצמי מופרז, שהם מתקדמים בחיים. אני גם, אגב, אני עד לפני עשור הייתי עם פחד קהל. אני בכלל לא חשבתי שאני ארצה בין השאר, היום אני מרגישה מאוד בנוח מול קהל, אבל אני באמת פחדתי פחד מוות. אני זוכרת שבתור הילדה, אפילו לדבר עם יותר משני אנשים שאני לא מכירה, אני הייתי הופכת דג. איך התגברת על זה? אז קודם כל העזתי, כל מסגרת העזתי יותר. אני זוכרת, נגיד, זה יישמע מוזר אולי, אבל בצבא למשל, אני זוכרת שעברתי בסיס, וישבתי עם 2 בנות שאני לא מכירה, וזה לחיץ אותי. זאת אומרת, כל משפט שיצא לי מהפה עבר כזאת ביקורת, עד שהוא הפך ללא רלוונטי כשהחלטתי להוציא אותו מהפה. אז אתה מעניין בהבנה, אני מבינה. ברור, את יודעת שיש לי חרדה חברתית, פחד קהל, מה את לא יודעת? אז הנה, כבר אין, בדיוק, אז עשית תהליך דומה. אני שואל אותך, לא רק שאני יודע מה, כל אחד יש לו תהליך שלו, אבל יש הרבה משותף בין כל תהליך ותהליך. אז זהו, אז ישבתי נגיד עם אותן 2 בנות. יש לי פוסט-טראומה מהילדות שלי. אחד שלא היה, ככה הרגשתי, אני לא אומר מה שהייתי, פשוט מחשבה יוצרת מציאות. אני מספר לך עכשיו על המציאות שחוויתי, לא מאשים פה אף אחד, לא את החברים שלי, לא את הכיתה, לא את המורה, לא את ההורים, זה רק אני אשם, כי זה מה שהרגשתי, זה מה שחוויתי, מחשבה יוצרת מציאות. חוויתי שאני לא מקובל חברתית, שיש עליי חרמות,
שאני קשה לי להתמודד ברמה של כמעט רציתי להתאבד בתור, כאילו זאת אומרת, היה לי מאוד רע בחיים. חיפשתי זהויות, אמרתי בוא כן. נהיה מי שאני לא. מתי התחלתי להצליח? שהתחלתי לשני מי שאני. להבין את הייחודיות שבי, ומה גרם לך לטוב או להתחיל לרע, להבין את זה? להתחיל להבין, זה איציק חסידים. אבל איך התחלת להבין? את יודעת, בסופו של דבר, לצערי הרב, ממקום של חוסר ברירה, כאילו, סבלתי מאוד. סבלתי ברמה שלא הצלחתי בחיים בכלל. זאת אומרת, שוב, זה המציאות שלי, פה בתודעה. כן. זה לא באמת שלא הייתי כזה. זה מה שהרגשתי. מתי הצלחתי להבין שזה התודעה שלי? והתחלתי להבין שאני לא באמת הייתי כזה, אלא רק התודעה שלי הייתה כזאתי, שאחד החברים שלי, רמי, עורך דין, היום ברעננה, גם הוא גר ברעננה, רמי טרבלסי, הוא ראה איזשהו רעיון בטלוויזיה שראיינו אותי. סיפרתי על זה שלא הייתי מקובל חברתית, והייתי, אז הוא אומר לי, איציק, זה לא נכון, כאילו נכון שלא היית שפיצים, הקודקודים, אבל לא ראינו בך כאחד שהוא מהצד, או מישהו שלא מתייחסים אליו, הוא לא מקובל חברתית, כן. זה לא נכון. ואז הבנתי שזה ככה אני רואה את עצמי, ולא בהכרח אנשים אחרים מסביבי רואים אותי ככה. כן. ומה שאני מרגיש בסופו של דבר זה מה שקרה, ויכלתי גם, הייתה לי ברירה אחרת, ברירה חופשית, להרגיש שונה. ואני בחרתי להרגיש את המסכן, ולהרגיש את הלא מקובל, ולהרגיש שאני לא מוצלח. וזה אני, זה לא הם. כן. ובגלל זה אני בא ומנסה גם להנחיל לאנשים, חבר'ה, בסופו של דבר זה לא משנה מה אחרים חושבים עליך, כי אתה לא באמת יודע מה הם חושבים עליך. אתה רק יודע מה אתה חושב שהם חושבים עליך. נכון. אז בסופו של דבר תחשוב מחשבות טובות. ואם תחשוב מחשבות טובות לעצמך, אתה יוצר לעצמך את המציאות. המציאות זה בא מהמחשבה. נכון, ואתה גם בוחר בסביבה שלך, שעוזרת לך לייצר מחשבות טובות על עצמך. ומנהיגות עצמית, הרעיון במנהיגות עצמית גם זה שהיא מתחילה במונח שנקרא מיקוד שליטה פנימי. מיקוד שליטה פנימי, יש מיקוד שליטה חיצוני, מיקוד שליטה פנימי. הנה, למשל, סתם דוגמה, נכשלתי במבחן תיווך, אוקיי? אז מיקוד שליטה חיצוני יכול לבוא ולהגיד, לא לימדו אותי טוב את החומר, היה חם בכיתה, היה כך וכך, אוקיי? זאת אומרת, להאשים את הסביבה ואת התנאים, ומיקוד שליטה פנימי זה יהיה, רגע, מה יכולתי לעשות אחרת? מה אני יכול לעשות אחרת לפעם הבאה? אוקיי? וזה המקום של לקחת אחריות על החיים שלי ועל מה שקורה לי. ומשם הכל מתחיל. האם אני אחראי למה שקורה, או האם אני קורבן של המציאות? וזה נכון לגבי כל דבר שהוא. עם מי אני בקשר, למשל? למה? זה יכול להיות אפילו אדם, הנה, כשאני מלמד נגיד התמודדות עם סטרס, אז יכול להיות שיש מישהו שאתה יודע שכשאתה מדבר איתו, מוריד אותך אנרגטית. לא, אמא שלך פולניה, אתה מדבר איתה, מספר לך מה רע בחיים, אתה מרגיש מותש אחר כך, אוי ואבוי, העולם נורא. אוקיי? מתי אתה מדבר איתה, למשל? האם אתה מדבר איתה על הבוקר, יהיה לזה יותר השלכות על איציק, למשל, כי בשעות הבוקר הכל יותר רגיש, כל דבר, כל השפעה, כל דבר אנרגטי שיוריד אותנו, יהיה לנו קשה להתרומם ממנו. אבל אם התחלתי את היום עם מוזיקה כזה בכיף, ועם אנרגיות גבוהות, ואני אדבר איתה בצהריים כשאני כבר חזק ונמצא בתוך איזה חוסן, זה לא ישפיע עליי. אוקיי? אז זה נגיד, הנה, אם אני הייתי בפגישה עם מישהו אחר, הייתי מכבד את זה, שהיא מתקשרת, אבל אני כרגע באמצע פגישה, והנה, אני בפגישת בוקר עם עצמי, ואני לא עונה, אני חוזר אליה יותר מאוחר. ואז גם היחסים שלי איתה טובים יותר, כי אני עונה לה מתוך מקום אחר, וגם היום שלי נראה אחרת. אז זה נגיד דוגמה אני לא קורבן של המציאות, אני מחליט. אוקיי? ואותו דבר לגבי הסביבה. אז נכון, יש לי את החבר הוא מכיתה א', ואני איתו בקשר, אבל זה שהוא מתקשר אליי כל שני וחמישי, לא אומר שהוא יהיה החבר שאני פוגש הכי הרבה. יותר חשוב לי לפגוש את זה ואת זה, כי יש בהם המון דברים שאני סופר מעריך, ואני רוצה להכניס לחיים שלי. אז אני מחליט את מי אני פוגש באיזה תדירות, ואת מי קריטי לי, ואני לא קורבן של הנסיבות והלחצים. אוקיי? וזה העצירה הזאת של להחליט מה אני רוצה, ומה הוויז'ן שלי, שזה הרכיב השלישי של המנהיגות העצמית. אמרנו, יש לנו את המיינדסט, את המאסטרינג יורסלף ואת הוויז'ן, החזון. לאן אני רוצה להגיע? והחזון, אם אני לוקחת אותו למקום האישי, אני אסתכל על 8 תחומי חיים, ואם אני לוקחת את זה למקום העסקי, אז אני אסתכל על מחלקות הארגון או העסק, אוקיי? וכאן זה, איפה אני רואה את עצמי 5-10 שנים קדימה מהיום? אוקיי? עכשיו, ספטמבר 2035. חייב להיות ככה, כאילו? אם אתה בונה את זה מתוך זה, אם אתה עכשיו בונה את... תלוי מה מבחינתי זה חזון.
זאת אומרת, האם אז החזון שלי, אני מרגיש שהחזון שלי זה לא מותנה בזמן מסוים, זה בסופו של דבר זה התכלית של החיים, זה החזון. זאת אומרת, להיות החזון מאושר. זה... לא, אה, מאושר זה... אז זה תלוי על מה אתה מרכיב את החזון. האם אתה לוקח את העסק שלך ולמעשה עושה את החזון על בסיס העסק, כי לכל דבר בחיים אתה יכול להלביש את החזון. לא, העסק הוא רק אחד האם הרבדים. עסק, יש לך חזון לעסק? האם יש לך חזון לחיי המשפחה שלך? האם יש לך חזון נכון. לחיים בכלל? אז יפה, אז אז- אני אוהבת להסתכל על 8 תחומי יש חיים. כאילו אחד לקרוא, מהם החזון זה... שלי זה להיות צדיק, אז זה לא נגמר אף פעם, זה עד היום האחרון. אז זה עולם כדי להגיע הרוח, לא- יותר- בדיוק. אז זה החזון שלך בעולם החזון שלי, הרוח. בדיוק. אז יש לנו את הקריירה, יש לנו זוגיות, משפחה, חברים, פיננסים, בכל מגורים. דבר אני יכול להגיד, יש לי כן, חזון תחביבים. ספציפי לכל דבר. אז יש לנו כל מיני, אז איפה אני רואה את עצמי? והרעיון הוא, הנה, למשל כשאני מסתכלת על מיתוג עצמי, אני לא סתם ממתקת את עצמי, אני עושה מיתוג עצמי אפקטיבי, זאת אומרת, אני ממתקת את עצמי באופן, מתוך האדם שאני רואה את עצמי ב-2035. זאת אומרת, לפי החזון. כן, ויש לזה אפקט הדדי. זאת אומרת, ברגע שאני ממתקת את עצמי כמו אדם שאני הולכת להיות שם, אני גם מביאה את עצמי לשם, אז בוא נעלה למעשה את התוכנית העסקית שלך מהסוף להתחלה. בול. בדיוק, זה חשיבה תוצאתית נקרא. חשיבה תוצאתית איפה זה אני לאן- רוצה להיות עוד 20 שנה? ומזה אני גוזרת אחורה. ואז אני הולך שלב, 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 כדי להגיע לשם. זה מדהים, כי זה מה שאני עושה את זה באופן טבעי, בלי ללמוד את מה שאת למדת, בלי תואר ראשון, תואר שני, זה מדהים. זה כי מה אני- שאני עושה, כי- כן, כי זה פשוט בדיוק. מדהים, וזה באמת נכון. זה כאילו- אחת הגישות, יש גישות אחרות, יש גם גישה שהיא אומרת, גישה תהליכית, שהיא באה ואומרת איפה אני נמצא, מה הצעד הבא. אבל כן, אני יותר דוגלת בגישה התוצאתית, כי היא גורמת לי להסתכל על הדברים בצורה יותר רחבה, ולהגיע להישגים יותר משמעותיים. זה מדהים. כי עכשיו, לדוגמה, בניתי תוכנית עסקית על איזשהו, אנחנו עושים איזשהו תוכנית, מתחילים עכשיו לשווק פרויקטים בגרמניה ובאירופה, בכל מיני מקומות. אז ישבתי עם אבי, הסמנכ"ל שלי, ואז אמרתי לו, אבי, בוא נתחיל לבנות תוכנית עסקית. לא בדיוק תוכנית עסקית, אלא לא תוכנית עסקית, בוא נבנה תהליכים. בוא נבנה תהליכים, כדי שאנחנו נתחיל לעשות כסף בקונספט הזה, במה שאני, באותו פרויקטים שאנחנו רוצים בסופו של דבר להרוויח מהם כסף. אז בואו נתחיל מהסוף להתחלה. מה אני רוצה? מהמם. אז אני רוצה לסגור עסקאות ולמכור לאנשים דירות בגרמניה. יאללה, מעולה. עכשיו, כדי לסגור דירות בגרמניה, אני צריך קודם כל, איך זה מתחיל, איך זה נגמר. זאת אומרת, אני קודם כל, הסגירה צריכה להיות על זה שהוא בסופו של דבר הולך לראות את הדירה, בסוף. אז אני צריך לראות איך אני מסדר את כל התהליך הזה, שאני הולך לקחת אותו לראות את הדירה. זאת אומרת, איפה הוא יישן, וכל הדברים. אז אני אומר, כן, ואחר כך יש את הפגישה האישית במשרד. אז אני צריך לדעת על מה אני מחתים אותו, ואם צריך להחתים אותו, ואיך אני עושה את הפגישה, ואיך אני צריך לסדר את הפגישה. שימו לב, בסוף להתחלה. אז אני אומר, כן, עכשיו איך הוא יגיע אליי? אז אני צריך שמישהי תתקשר אליו, להזמין אותה לפגישה. ואז אני צריך, כן, אבל אם מתקשרת אליו, אז אני צריך לפרסם, כדי שהוא ישאיר פרטים, ואז מישהו יתקשר אליו. אז כן, אבל מה אני מפרסם? ואז אני עושה סרטונים. זאת אומרת, זה בדיוק מהסוף להתחלה. נכון, זה מהסוף להתחלה, אבל הנה, אתה יכול לקחת את זה גם לרמת הפודקאסט. הנה, אני רוצה עכשיו להתחיל לעבוד עם גרמניה. מה אני עושה? למשל, אפשר לקחת את זה לכל רמה שנרצה, כן? לקחת את הוויז'ן הזה ולחשוב איך אני עכשיו ממתק את עצמי. אולי אני עושה פודקאסט גם בשפה הזאת, אולי עם תרגום, אולי זה... אפשר לקחת את זה למלא רזולוציות ודברים. אז הוויז'ן זה החלק השלישי של המנהיגות העצמית, אבל כמו שאמרנו, זה מתחיל באמת באחריות אישית. אחריות אישית ומיקוד שליטה פנימי, מנהיגות מתחילה במנהיגות עצמית. זה המקום הזה שאני לוקח... מנהיגות על עצמי, כן. על מה שאני חושב, על מה שאני מרגיש. יש את יודעת, דיברנו על קבלה, אז יש את המילה מלך. אז מלך זה ראשי תיבות. מוח, לב, כבד. זאת אומרת, אתה צריך מלך ששולט במחשבה, בהרגשות ובאינטואיציות, בבטן. זאת אומרת, זה מדהים, כן, ואז אתה תצא מושלם. אני תמיד אומר, בן אדם צריך לקבל פוקוס, מנהיגות, את קוראת את זה מנהיגות עצמית, וזה המושגים שלך, כן, אני אומר, בן אדם צריך תמיד להרגיש שיש מסביבו, ככה אני מרגיש, לא משכיל כמוך, ולא למדתי בשום מקום, אבל אני... מה, למדת מלא? יש לך מלא ידע, על מה אתה מדבר? יש לי הרבה מאוד ידע, כן, אבל לא תואר שני. מה זה משנה? מהחיים. זה לא משנה, אמרנו. מהחיים, מהמרצים שלי, מהחברים שלי, מהתבוננות שלי, מזה שהייתי מתבודד ביערות, דרך אגב, ובורח והייתי מחבק עצים, אז הבנתי שיש... זה גראונדינג.
בלי לדעת, כן. וכן, ואז ואת מספרת לי את זה, ואני צוחק, זה מה שאני עושה ביום יום, בלי לדעת שיש על זה תורות שלמות. כן. ביפן יש איזשהו תורה שלמה לחיבוק עצים, אתה בא הולך ורק עכשיו, בדיעבד אני גיליתי את זה, כאילו, זה מה שהייתי הולך לעשות ביום שבת. הייתי כאילו רוצה לשמור שבת, ולא, בבית לא היו שומרים שבת, אז הייתי יורד לוואדי, אחרי תפילת הבוקר, כן. והייתי פשוט הולך מתבודד. לא הייתי יודע שצריך להתבודד כדי להתחבר לה, והייתי פשוט מנסה להקשיב לצמחים ולפרחים ולעצים ולשמוע את השפה שלהם. זה ככה איציק חסידי. אז זה חלק מהמאסטרינג יורסלף, זה להבין שגם אני אינטרוברטית, זה מישהו שזקוק ללבד שלו, אני גם כזאת. אני שמתי לב שכל יום שאני מסיימת, לא משנה מאיפה אני חוזרת, אני צריכה 1.5 שעה עם עצמי לבד. כאילו ממש, בשעון, אם אין לי את 1.5 שעה, אני ארגיש שאני לא יכולה לישון. לא משנה כמה אני עייפה, כן? זה העיבוד הזה עם עצמי. וזה גם, והנה, בתור ילדה גם היה לי את הלבד הזה בטבע, להסתובב, לראות. אבל זה חלק מההיכרות עם עצמי, זה חלק מהמאסטרינג יורסלף, לדעת מה עושה לי טוב. לדעת, הנה, אני צריך את זה, X זמן, אני צריך את זה בשביל להתפקס. אני צריך, כשאני בסערה, את זה. וזה לדעת, זה מתחבר גם למיינדסט, זה לדעת איך להרים את עצמנו, זה להבין מה הכפתורים שלנו. אני עושה את זה כל הזמן. מעולה. זה בפינת החי שיש לי, אני קם בבוקר, קודם כל מתפלל, אחר כך אני הולך להשקות את כל הגינה, גם אם אני צריך למשקה, למה? כדי להתחבר, כמו שאמרת, דשא, כולם יש להם דשא סינתטי. לי אין דבר כזה, מה פתאום דשא אמיתי? למה? כי אני צריך. להרגיש את האדמה. למה? תראה, תסתכל איך נראה הדשא. אמרתי לה, אבל תראי, זה לא קוץ, זה חלק מהאדמה. אתה צריך את הגראונדינג הזה, זה חלק מזה, אני רוצה את זה פה. אני אשלח לך אמרתי, סרט. לא, תחתוך את זה. אמרתי, מה פתאום? ואני אוהב שזה נמצא ככה. היא לא מבינה את זה. אמרתי, אתה צריך שטיח, אמרתי, דשא סינתטי. אמרתי, ממש לא, אבל זה מה שיפה פה, הפראות הזאת. ויש לי את התוכים, ויש לי את הסלבים, ויש לי את הכלבים, ויש לי את התרבות. כאילו, זה מה מתחברות. בבוקר להאכיל אותם, לתת בריכת דגים עם כל הצמחים בתוך הבריכה. זה ההתחברות שלי. זה כיף. זה ההתחברות, וזה ככה אני מתחיל. זה התפילה שלי בבוקר, חלק מהתפילה. ללכת יחף, כן? אתמול בלילה, 3 בלילה. יש לך את הסרט ארצינג, סרט שמדבר על זה. אתמול 3 בלילה. כן. אני יוצא החוצה לגינה עם תחתונים, יחף, והולך להשקות את הגינה. והולך להכניס מים בבריכה של הדגים, אם חסר. זה התענוג שלי, התחברות עם הקדוש ברוך הוא. יפה. התחברות עם עצמי. כי אלוהים הוא חלק מאיתנו. עכשיו אנחנו מתפזרים. אנחנו מתפזרים, אנחנו צריכים נראה לי להתכנס. כן, אבל בואי תספרי לנו. אני עשיתי פה רשימה של נושאים, אז נעשה עוד מפגש. אז עשינו קבלת החלטות. וואי, אבל אין לנו הרבה זמן, איציק, מה נעשה? מקסימום נעשה מפגש מתישהו. נעשה 20 מפגשים אחרי זה. מאיימת עליי, אני נהנה לדבר איתך. זה מדהים. אז אנשים, יש להם בעיה, שהם מפחדים לקבל החלטות. הם לא יודעים לקבל החלטות. נכון. עכשיו, מה אני אוהב אצל אנשים? שהם לא מודעים לעצמם. עכשיו, הם צריכים לקבל החלטה, והם לא יודעים, לא יכולים, יש להם איזה באג בראש פה, שאומר להם, תישאר באזור הנוחות, אל תקבל החלטה. למה לך לקבל החלטה אם אתה יכול לא לקבל אותה? אבל זה גם לקבל החלטה, לא לקבל החלטה, כי זה משאיר אותך בסטטוס כבר, במצב הנוכחי. לא, ממש לא, אני לא חושב כמוך. אני חושב שזה בריחה מלקבל החלטות. זה שאתה לא מקבל החלטה, אתה בורח מלקבל החלטה, שזה מקום מאוד קשה. להגיע להחלטה, לצאת לחול, להגיע להחלטה, ללכת לקרן ולעשות קניות, להגיע להחלטה לעשות קורסים, ללמוד, ללכת לעשות משהו עם עצמך, ללכת לעבוד, זה קבלת החלטות, זה להניע את עצמך. כן. אבל מה זה לא לקבל החלטות? להישאר באזור הנוחות מול הטלוויזיה, ולא לקבל החלטה, לא להניע את עצמך לאיזשהו תהליך בחיים. עכשיו, מה הם אומרים? הם לא אומרים, לא קיבלתי החלטה. זה הפסיביות, זה החוסר מנהיגות. עכשיו, מה הם אומרים? הם לא קיבלו שלא קיבלתי החלטה, פשוט דחיתי אותה. מכירה את זה? כן, כן. אני דוחה את זה. זאת אומרת, לא שלא קיבלתי, דחיתי. אני מסביר לו, ברגע שהחלטת לדחות את ההחלטה, לא קיבלת החלטה. פשוט לא הבאת עצמך למצב של התקדמות עם החיים שלך. התקדמות, איזשהו תהליך. כן, פסיביות כזאת, זה, כן. להישאר באזור הנוחות, אני קורא לזה, לא הנוחות, הנוחות, ואתה פשוט תקוע. לא קיבלת החלטה, אתה תקוע. ואנשים אומרים, לא שלא קיבלתי, פשוט אני דוחה את זה. זה בדיוק אותו דבר. ואני
מסכימה לא, איתך. כאילו, וואו, זה כל כך, זה הדבר הכי גרוע שיש. זה פשוט התנוונות של האנושות, ברמה הזאת. נכון? כי זה מתחיל ממני, יש איזה באג שאומר, חכה, מה, אל תקום, ואני אגיד לך אל יותר מזה, תעשה. מה שקורה, התוצר של הבאג הזה, זה שהוא יושב מול הטלוויזיה, אותו אדם שבחר לא לעשות, יושב בפסיביות מול הטלוויזיה, והוא מקבל משם מסרים, והמסרים האלה גם מייצרים לו אזור הנוחות שלו. את המיינדסט שלו, את הגישה שלו, את איך שהוא רואה את העולם. הוא רואה נכון. את העולם בהתאם למה שהוא קיבל מהטלוויזיה. וזה הדרך לשלוט בנו. כאילו, כשאתה מסתכל על ההיסטוריה האנושית ועל איך גרמו לאנשים לעשות כל מיני דברים, אז הנה, למשל, גם שלא היה טלוויזיה. זה פרופוגנדה שהיא דרך ערוצי הטלוויזיה. זה מוזר, זה את זה. יודעת? אני חשבתי על זה. סתם, אם אנחנו מדברים על איך משפיעים עלינו, וואי, זה לגמרי זה, זה לגמרי זה. אתה יודע, אני זוכרת, אני קוראת אפוק טיימס, ויש שם כל מיני כתבות, מכיר את המגזין? מאוד נחמד. לא. וואי, תיכנס לאתר שלהם, מאוד יפה, אני איך מנויה קוראים עליו לו? כבר אפוק? אפוק טיימס. טיימס? אז באפוק טיימס, למשל, הייתה כתבה על איזה מישהו, בחור שברח מצפון קוריאה. הוא ברח מצפון קוריאה, עכשיו מתי הוא ברח מצפון קוריאה? ביום שתלו את ההורים שלו. עכשיו, למה תלו את ההורים שלו? הוא הסגיר אותם. הם רצו לברוח. והוא הסגיר אותם, והוא בסוף ברח בעצמו. ואני זוכרת שהכתב שאל אותו, איך הרגשת שראית שתולים אותם? והוא אמר, בסדר גמור, הגיע להם. עכשיו, זה דוגמה, אני זוכרת שראיתי את זה, ואמרתי, וואו, איזה מדהים, איך אפשר, כאילו באמת, אנחנו יכולים להשפיע על התודעה בצורה בלתי רגילה, וכשאתה מסתכל ואתה חוקר את ההיסטוריה, למשל, הנה, איך קרתה מלחמת העולם השנייה, איך אנשים הגיבו כמו שהם הגיבו, אז מכרו להם שקרים ברדיו. היטלר סבסד מקלטי רדיו. היה סבסוד של מקלטי רדיו, והם קיבלו מידע. הנה, המדינה הזאת והזאת, מצבנו כזה וכזה. בגלל שיש בינינו כי יש להם בחירת איקס, מחשבות. כי יש להם... אני בדיוק באתי להגיד לך שפשוט דווקא הדבר הזה עניין אותי, איך מחדירים לאנשים מחשבות ומנהיגות, ואיך הוא מנהיג. ואני באתי לקחת את היטלר כדוגמה, ואת נכנסת לזה. כי עכשיו חזרתי מגרמניה לפני שבוע, חזרתי מגרמניה, ואני רואה את האנשים מאוד נורמטיביים, נחמדים, מחייכים, רוצים לעזור, כל הגרמנים למיניהם. ואני אומר, איך יכול בן אדם אחד, שקוראים לו היטלר, להחדיר למיליוני אנשים תודעה הרסנית, של לא לקבל את האחר, ופשוט מאוד להגיד כל אדם שהוא לא כמוך, להרוג אותו. אז תראה, אני אתן לך דוגמה, נגיד עכשיו אתה תכיר מישהו בשם יוסי, ואתה תשב איתו, ויהיה לך שיחה מרתקת איתו, ויהיה לך כיף איתו, ואחרי שהוא ילך, אני אגיד לך, זה מחקר אמיתי שעשו, אני אגיד לך, תשמע, אני הולכת לספר לך על יוסי, מלא שקרים. זה שקר, כל מה שהולכת לספר לך זה שקר. ואז אני אשמיץ את יוסי, ואני אגיד, יוסי הזה הוא מנוול, הוא רמאי, הוא כזה וכזה. אני אגיד עליו, אני אשחיר אותו, וממש בדקו מה הנטייה אחר כך לפגוש את יוסי שוב. אצל אנשים שעברו את זה, ואנשים שלא, רוב האנשים ששמעו שקרים על יוסי, והם ידעו שזה שקרים, לא יקבעו איתו עוד פגישה. לעומת אנשים שלא עברו את הסשן הזה. ופוליטיקאים משתמשים בזה, הם הרבה פעמים מוציאים החוצה שקרים, ואז הם באים ומפריחים את זה, וזה כבר לא משנה, השקר עשה את העבודה. זה פשוט, זה העניין של איך משתמשים ומשפיעים לנו על התודעה, וככל שאדם ירגיש שהוא באמת, שהוא יהיה פסיבי כזה מול המסך, הוא יקבל יותר מסרים, ויהיה אפשר באמת לשלוט בו באיזשהו אופן. זה מטורף. זה פשוט כך. שליטה, אירופה, זאת אומרת, מדינות שלמות, פשוט רואים באיזה סוג של שליחות לרצוח אנשים. אבל הנה, תראה, אני לוקחת אותך לצפון קוריאה, הבן אדם לא היה אכפת לו להסגיר את ההורים שלו. זאת אומרת, אפשר... זה הורים. אפילו זה לא עם אחר, זה הורים. עכשיו תחשוב, הדור הראשון עוד ירים גבה, והדור השני כבר יחשוב שזו המציאות. זה מאוד קל, זאת אומרת, אנשים, זה להבין איך המנגנון עובד, ואני מקווה שכן. איך אני משתמש בזה בשביל להרים את העסק שלי? לא, אני אומרת, ככל שאנחנו נכיר יותר את החוקים, נוכל יותר לשחק איתם, אבל כן, אבל כמו שאמרת, לפעמים באמת לדעת, זה יכול להיות גם חולשה, אם זה מערער אותי באיזשהו אופן. זה מה שרציתי להגיד לך, שלדעת זה חוזקה, אומרים, נכון? ידע זה כוח? אני חושב שגם חוסר ידע זה הרבה מאוד כוח. כן, אבל אז אנחנו חוזרים למטריקס,
כאילו, אתה רואה את המציאות מתוך מקום שהוא לא באמת, למרות שאנחנו כולנו נראה לי באיזשהו מטריקס, אבל כן. אבל זה מה שאמרנו, שאני רוצה להכתיב לי את המציאות. נכון, נכון. מה שאני אוהב. זאת אומרת, אם יש אנשים רעים מסביבי, את אומרת, אל תחשוב על זה, אז זה לא יהיה שם. אם אני לא רוצה לחשוב, בן אדם, לגמרי, שדיברת נכון, על אתה צודק. המוות, זה שאני מודע לזה שיש מוות בסוף התהליך, זה גורם לי להתנוונות. זאת אומרת לי, אז בשביל מה? מה התכלית? להפך, זה הופך כל רגע ליקר יותר. אבל זה גם... כל אחד לוקח את זה למקום אחר. נכון, כל אחד לוקח את זה למקום אחר. יש כאלו שירימו את זה, ויש שיגידו, רגע, אז אם בסוף אני מת. אז למה כל זה? אז בשביל מה התכלית? אז תראה, הרעיון הוא... ונכנס לדיכאונות. כי את אמרת, היה לי איזשהו משהו, כאילו, זאת אומרת, את אמרת שבזה שחשבתי על מוות, זה גרם לי לדיכאונות. זאת אומרת, פחדתי מה יקרה להורים שלי. כן, אז פשוט לא צריך לחשוב על זה, פשוט לא צריך להיות מודע לזה. אי אפשר, אבל פשוט להחליט לא לחשוב על זה. אז אני חושבת שבאמת, כאילו בסופו של דבר, וזה מה שאני מנסה לעשות גם למשל בקורס של היזמות עסקית, הם מקבלים שם כלים, שזה כלים לחיים, כי כל דבר, הנה, אם אני מדברת, אני נגיד אדם שחושב הרבה, והייתי ביקורתית כלפי עצמי וכולי, ועברתי איזושהי כברת דרך, ולמדתי איזשהו מודל. איך כן למתק את עצמי באופן נכון, איך לא להיות תמימה ולחשוב שאם אתה טוב ידעו שאתה טוב, אלא איך לעשות כל מיני כיוונונים קטנים שמאפשרים לי עדיין להיות נאמנה לעצמי, אבל במקביל גורמים לי להיראות אחרת, ולשווק את עצמי בעדינות, למשל. אז זה כל מיני דברים שאתה יכול ללמוד, זה קורס לחיים. זה מדהים. זה פשוט נותן לך את כל הכלים האלה. תני לי טיפ לקבלת החלטות נכונות. ב-2-3 משפטים. אני אגיד לך מה... תני לי טיפ, שאני אומר, איציק, תקשיב, כדי לקבל החלטות נכונות 1, 2, 3. תראה, אני אדבר רגע על מימושן, על איך לממש החלטות, כי אני חושבת שכאן, אני אגיד לך מה אנחנו יודעים, מי האנשים הכי מצליחים, מה התכונה שהכי חשובה כדי להצליח בכל דבר. התכונה הכי חשובה היא משהו שנקרא באנגלית גריט, זה GRIT, ובעברית זה נחישות, התמדה ולהט. אוקיי? שזה מייצר לנו נהל בראשי תיבות. נחישות, התמדה ולהט. אוקיי? עכשיו, נחישות, התמדה ולהט זה היכולת שלי להסתכל על החיים, לא בתור ספרינט, אלא בתור מרתון, בתור משהו לטווח ארוך. אוקיי? זאת אומרת, כל דבר, כישלון לא באמת קיים, הוא קיים רק אם אני אוותר. אוקיי? אחרת, זאת אומרת, הצלחה זה לא ככה, זה גלים. אוקיי? זה לא חץ כלפי מעלה, יש עליות, יש ירידות, ויש מגמה כלפי מעלה. עכשיו, אני מחליט אם אני עוזב, אם אני מסתכל על זה כניסיון שכשל, והנה יהיה עוד ניסיון, ועוד ניסיון, ובסוף אני אצליח, או שאני מסתכל על זה בתור game over, זו החלטה שלי, נכון? אז נחישות, התמדה ולהט, יש על זה מחקר מאוד מעניין, זה המקום הזה שגם אם אין לי, אגב, יש קשר הפוך בין זה לבין כישרון, אתה לא חייב להיות עם כישרון, אתה צריך להיות נחוש, מתמיד, והנה יש מחקר שעשו נגיד באיזושהי פנימייה צבאית אמריקאית מאוד נחשבת, עם רשימת המתנה מאוד, מאוד גדולה, ניסו להבין מי יישאר ומי ינשור, ולא משנה, עושים להם מבחני כושר, כל מיני דברים, ולא מצליחים לחזות. ואז חוקרת בשם אנג'לה דקוורט, היא הגיעה עם שאלון מדד הגריט. עד כמה אתה נחוש, מתמיד ולהוט, אוקיי? זה שאלון שיש בו כל מיני שאלות כמו... למה לא מלמדים את זה בבית ספר? למה לא מלמדים את זה בבית ספר, ביסודי? אז רגע, זה שאלון שהוא בא ושואל אותך כל מיני שאלות כמו עד כמה אתה נוטה לסיים דברים שהתחלת. אוקיי? כל מיני שאלות בסגנון הזה, וזה נותן איזשהו מדד, וזה היה המדד היחיד שהצליח לחזות מי יישאר ומי ינשור, מאותה פנימייה צבאית. עכשיו, זה מדהים. רואים את זה, הלכה אנג'לה דקוורט לתחרויות איות. בארצות הברית יש תחרויות איות, שיש מילים מאוד ארוכות, צריך לדעת להיית. גם פה, שיש לך כישרון או שאין לך, מי בסוף ניצח בתחרויות, מי הצליח, אלה שהיה להם את הנחישות, את ההתמדה ואת הלהט, שהם עשו ועשו ועשו. ולכן, אחד מהכלים לקבלת החלטות, יש לנו כמה, אחד מהם, אני אגיד, זה הוויז'ן. זה לבוא ולהסתכל על הוויז'ן, להסתכל על התמונה השלמה. רוב האנשים לא חושבים לטובת החזון, הם חושבים מה נוח לי עכשיו, מה קל לי עכשיו, אוקיי? ואחד הכלים הכי חזקים לקבלת החלטות זה הוויז'ן. זה האם זה יקדם אותי לכיוון החזון, אותו דבר עם עסקה מסוימת, אוקיי? יכול להיות שעכשיו היא תהיה לי פחות רווחית, שזה גם, אני יכול להפוך אותה רווחית, גם בטווח הקצר, אבל יכול להיות שכשאני מסתכל על המכלול, כן שווה לי להוציא אותה לפועל, כשאני עושה זום-אפ, כשאני מסתכל על החזון. אוקיי? זאת אומרת, לקבל החלטות מתוך החזון, זה כלי שהוא חסר לכל כך הרבה אנשים לדעתי, וזה דבר בלתי רגיל. היכולת הזאת, לדעת ולהתבונן על הדברים, הנה, עכשיו הילדים בבית ספר רחוק מהבית. יש לי בית ספר 2 בניינים מהבית, ואני נוסעת, ועכשיו עוד בהסתגלות. אני מבלה כמעט כל יום,
בערך שעה, רק לשים אותם, לחנות, ללכת איתם, לחכות שהמורה תיכנס והכל, ולחזור בערך שעה. עכשיו, יכולה להיות לי בית ספר מטר מהבית. לא, אני חושבת לטווח ארוך. אני לא חושבת רק מה נוח לי, אני חושבת איזה ערכים מדהים. הם יקבלו, ומה יקרה איתם, אני חושב ואני שגם אעשה את המאמץ זה הזה. הרבה מהאופי שלנו, זה אנשים פשוט, הם עושים הנחות לעצמם, בזה שזה מה יש, או אם זה אנחנו, ואם מה לעשות, כמו סיגריות של מעשנים וכל זה. זאת אומרת, אני חושב שאופי של בן אדם, זה מהמם. מכלול שלם של הרגלים, של כן, התנהגויות, שאנחנו יכולים לשנות. זה מכלול של דבר, וזה דרך אגב, שאם אנחנו רוצים לשנות משהו, אז זה פשוט, קודם כל, בלהתחיל לשנות משהו קטן. כן. ועוד משהו קטן, ועוד משהו קטן. נכון, זה זאת מתחיל אומרת, מדברים קטנים. ואז ההרגלים האלה הופכים לחלוטין. להיות דברים טובים. עכשיו, מה אנחנו נדבר עוד? מה את אומרת? יש אנחנו לנו כמה חייבים נושאים. יש לסיים, לנו איציק, אין מה את לעשות. הקבלת החלטות, יש לנו את היסודות לנו- החיים ארוכים, נעשה עוד דיברנו על מפגש. זה ועל זה. יש לנו את ה-DNA יש לנו עוד דברים שלא כתבנו גם. DNA של התייעלות. דיברנו על זה קצת, נגענו בזה. כן, אבל מתודולוגיה בגדול זה של מודל שלם שאתה יכול לייעל אחוז כל דבר. בעזרת. כל דבר שהוא בחיים, כולל גרביים הפוכות בכביסה, לפי המודל הזה. הכל. זה... וברמה הזאת, את אומרת. כן, זה כאילו ברגע שאני מרגיש כאב, תסכול מה שאמרנו, אז מה אני עושה? ממש מודל. זה מדהים. כן. ניהול זמנים ניהול זמן ואנרגיה. ואנרגיה. כן, זה איך אני מנהל את האנרגיה שלי, זה אחד הדברים החשובים. מתי אני עושה עבודה שיותר מתמקדת ביצירה, מתי אני יותר טקטיקן, זה חלק מהמאסטרינג יורסלף גם להבין את זה. אוקיי? אבל זה כבר, כן, פעם אחרת, איציק. יש לנו עוד יש לנו דברים. כל כך הרבה נושאים. כן, כן. אז מה את אומרת? נעשה עוד פודקאסט? נראה מה אומרים הצופים, המאזינים. כן, אני בעד, צריך להביא את הילדים. אנחנו כבר... חלק מהתודעת השפע שלנו זה להבין שחיים זה לא רק פודקאסט, חיים זה גם משפחה ועוד דברים שיש מסביב, אנחנו צריכים לתת לזה זמן שלנו. אני יכול להגיד לך שבאמת אחד הפודקאסטים הכי מעניינים, זה היה הפודקאסט הזה. למדתי ממך כיף. הרבה. גם אני, לא הכרתי את הפיגס, מגניב, כל מיני דברים, נחמד מאוד. אז את רואה, אז רוב הדברים שאני מכיר, זה מהמסעות שלי בעולם, זה מלדבר עם אנשים, את רואה, כמו הנעל, הראשי תיבות, נחישות התמדה ולהט. נחישות, התמדה ולהט, זה כן, למדתי הגריט. כבר משהו חדש, זה מדהים, כי אני תמיד אמרתי את זה, אבל לא ידעתי שיש על זה כאילו מחקר, וואי, יש על זה מחקר, כן, וזה מאוד בדיוק מה שאני מעניין. אומר לסטודנטים שלי, להיות נחישות, התמדה, ושימי לב את הראשי תיבות, זה נהל, זה מהמילה, כן, כן. לנהל את הזמן, לנהל את החיים שלך, את לנהל עצמנו, את כן. העסק, מהשורש ניהול, נחישות, התמדה ולהט, זה מדהים. אני תמיד קורא לזה בצורה כזאת, קודם כל, התמדה זה דבר מאוד מאוד חשוב בחיים, אוקיי? ומוטיבציה זה, אני קורא לזה את הלהט שלך, אני קורא לזה מוטיבציה, ונחישות זה, אני תמיד אמרתי, תמיד תעשו ניהול זמנים ברמה, ניהול זמנים שאתם תמיד תהיו נחושים לעשות אותו יום יום. אז אני בדיוק עשיתי את זה מתוך מקום שזה מה שאני עושה ביום יום, ולקחתי את זה, ואת אומרת לי שזה גם מחקרים שאומרים שזה בדיוק זה מה שצריך כדי להצליח. זה יפה שאני פשוט רואה את זה כן, מהיום יום שלי, ואת אומרת לי שיש על זה. וזה מתחיל במיקוד שליטה פנימי, בהבנה שלי שהדברים תלויים בי, שאני לא קורבן של המציאות. שאני צריך, שזה לא שהרצפה שגם את זה אני הבנתי לבד, דרך ההערה של... אני צריך לדעת לרקוד. ואת זה אני הבנתי לבד, דרך ההערה של חבר שלי, רמי, שאמר לי, איציק, ואז הבנתי שאנחנו, אסור להתקרבן, אסור להרגיש קורבן, אלא אתה יוצר את המחשבה, אתה יוצר את המציאות של עצמך. לירון, אני חושב שאפשר להגיד שאפשר לסיים את הפודקאסט שלנו? כן, נסיים להיום. כן, נעשה את זה עוד פודקאסט בעזרת השם. בשמחה, ממש בכיף, היה לי כיף איתך מאוד מאוד. אז גם לי מאוד היה כיף איתך, ובאמת עוד פרק פודקאסט יסתיים. אני עושה את זה פעם בשבוע, לפעמים גם פעמיים בשבוע, כן? והצופים בבית נמצאים איתנו כמעט כל שבוע, ומי שרוצה מהצופים להיות גם הפודקאסט הבא, אז כדאי מאוד שיעקוב אחרינו, שיעשה את זה לייק, לרשום איזושהי תגובה, זה שידור חי דרך אגב. באמת? כן, כן, כן. ושפשוט מאוד ידע שאם הוא רוצה ללמוד, אם הוא רוצה לשפר את החיים שלו, אם הוא רוצה לעשות את הניהול, את הנחישות, את התמדה ולהט, כמו שצריך, אז באמת חשוב שיתמיד ויהיה נחוש ומאוד מאוד להוט לעקוב אחרינו ולהיות בכל פודקאסט ופודקאסט
שלנו גם בעתיד, אז תעקבו, ותודה רבה לכם שבאמת השתתפתם בעוד פודקאסט מדהים. לדעתי הפודקאסט היה קצר מדי, איזה קצר, אנחנו פה כבר ים זמן, איציק. קצר מדי, כי אני מאוד נהניתי, ודבר שאני נהנה, אז אני אוהב כן, גם לי לעשות עבר אותו, מהר. אבל בגלל שאנחנו צריכים לעשות גם ניהול זמנים נכון, יש לנו להרים כוסית, וואי, אוקיי, כן, כן. ועוד לעשות הרבה מאוד דברים היום, אז אני רוצה להודות לך על זה שהשתתפת, ועל זה שחיבדת אותי ובאת. וואי, אם הייתי יודע שזה היה כל כך כיף, אז הייתי עושה את זה כבר מזמן, ואני מבטיח לי ולך שזה יקרה עוד הפעם. אנחנו היה לנו הרבה מאוד דברים, גם הצופים שילמדו מאיתנו, ממך יותר נכון, איך באמת לחיות טוב יותר, ולנהל את הזמן שלנו טוב יותר, ולנהל את העסק שלנו טוב יותר. נכון, ואת עצמנו. ומי שרוצה באמת לקבל הרבה מלירון, אז הוא יכול לעשות את הקורס יזמות עסקית אצלנו במכללת RES. וגם, כן. יש גם בלוג באתר שלי, יש את המכללה, יש, כן, מוזמנים ממש בכיף ובאהבה. את רוצה שיעקבו אחרייך? אז יש לך הזדמנות. אז יש את האתר שלי, לירון פורט, יש שם גם לשונית של כלים חינמים, שאפשר לקבל שם מדריך בין 80 עמודים במתנה עם 8 כלים. הנה, איך לבנות חזון, איך למתג את עצמנו. שנייה, מה קרה? ממש נחמד. ואפשר לינקדין, פייסבוק, בפייסבוק אני לירון פורט בעברית, לינקדין, אינסטגרם, טיקטוק גם, אני גם מה שתרצו. עוקב, שתדעי. אני עוקב אחרייך, ואני רואה את הדברים המדהימים שאת עושה. תודה, איציק, איזה כיף. חברים, תודה רבה לכם, אתם מקסימים, למרות קשה לי להיפרד וקשה לי להגיע לסיום, אבל אין מה לעשות, צריך את זה, אז אוהב אתכם חברים, ונתראה בפודקאסט הבא. האנשים והסיפורים מאחורי הנכסים, רדיו כל הנדל"ן, כאן